הישר מהמשכן לאומנויות הבמה באשדוד. טקס פרסי אופיר לשנת 2016. גבירותיי ורבותיי, מנחה הערב, גורי אלפי. היידה, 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 היידה נהנה לא טוב! אהלן! מה נשמע חברים? תנו כבוד לקפה שחור חזק, תנו כבוד! אמרו לי לבוא בלי ציפיות לקהל הזה. יש לי ציפיות מכם הערב, שיהיה לנו ערב כיף, נכון? יש, יש, זה יהיה, זה יקרה. מכוונים כולם. ערב טוב וברוכים הבאים לטקס פרסי אופיר. אני מת על הטקס הזה. חבורה של אנשים שאף אחד לא מכיר, בוחרים סרטים שטרם יצאו לקולנוע מול קהל בקפקפים באולם באשדוד. אפשר לחתוך את המתח בסכין הלילה. כן. אני מאוד שמח להנחות את הטקס השנה. זאת הדרך היחידה שלי להיות בתעשייה הזאת של הקולנוע. בלי החלק האמיתי של ממש לעשות סרט. בוא לאודישן, בוא למאצ'ינג, אתה לא מספיק מזרחי, אתה לא מספיק בוחרי, אתה לא מספיק בדואי, אתה לא מוריס כהן.
צא מפה, למה אתה ערום? אני צוחק, כולם פה, אגב, לבושים ממש יפה, אף אחד לא בא עם כפכפים, וזה יפה מאוד שהתלבשתם ככה חגיגי, כי אנחנו משודרים עכשיו חי בערוץ 24, ויש אנשים שרואים אותנו עכשיו בפיצוציות. ואומרים לעצמם, מה קרה לירון אילן? הוא עשה את האטקינס הזה. אז שלום גם לצופים בערוץ 24, אני ממש מתנצל. פתחתם בשביל לראות אייל גולן, קבלו נאום של הזוכה בפרס הסרט הדוקומנטרי, זה על הוספיס בגליל, אתם תמותו על זה, זה יהיה כיף. יפה לראות את כל תעשיית הקולנוע פה, הערב, ואת שרת התרבות, ואת ראש עיריית אשדוד. אם נופל פה היום טיל, העולם ממשיך כרגיל. אין שום דבר בעצם לא... רק גידי אורשר מבסוט! אבל הוא לא יכול לכתוב על זה כלום, לא משנה. צריך להגיד גם ערב טוב, ספציפית, לאנשים הכי חשובים בתעשייה, אנשי התאורה, הסאונד, האיפור והצילום. אני מפרגן לכם, כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. אני מפרגן לכם, כי אני יודע מה טוב בשבילי. קאט לצילום מחמיא. היי. אני מת עליך. היום אני רואה שאורנה בנאי פה? אורנה בנאי פה? איפה היא? איפה היא? איפה היא? איפה היא? כפרה עלייך. היי. מה העניינים לשמה? הכל טוב, מותק? מה אתה רוצה? היא מועמדת היום על התפקיד שלה באיסמה חתני. סרט נהדר. היא משחקת בסרט אישה דתייה, וכל האחים שלה מאושרים עד הגג. יש, סוף סוף. היינו ככה מלעשות לך פולסא דנורא. וגם תמר נפר פה, הוא מועמד לפרס השחקן הטוב ביותר. כן, לגמרי. בסרט שמבוסס על סיפור החיים שלו, כשהוא משחק בתפקיד עצמו. וזה בטח היה אודישן מאוד מאוד מביך. למה אתה חושב שאתה מתאים לתפקיד? כי זה אני. אנחנו נחזור אליך, תודה רבה. הוא לא מספיק גבוה, לא מספיק גבוה. הרבה מדברים על הסרט סופת חול. הרבה מדברים על... מאוד מעניין. סרט על הפזורה הבדואית. מקווה שיזכו, אבל גם אם לא, הם עדיין יכולים לנדוד בין פסטיבלים. בלי בדיחות בדואים, אוקיי? אני אוריד את בדיחת הפסלון וגנבי המתכות מההמשך. שמתי לב לדפוס מוזר עם הסרטים המועמדים השנה. יש את אבינו, שזה סרט על... בהחלט, אבינו. סרט על גבר שרוצה להיות אבא, סופת חול, שזה סרט על בנות שאבא שלהן מתחתן עם אישה צעירה, לעבור את הקיר, שזה אישה, כן, אישה שהחתן שלה הבריז והיא מחכה לחתן חדש שישלח לה מאבינו שבשמיים. שבוע ויום, אבא שאיבד את הבן שלו, מעבר להרים ולגבעות, אבא שיוצא לפנסיה אחרי שנים. טוב, בואו אני אחסוך לכם את כל הטיפול. לכולכם יש תסביך אב מטורף. בטח הנאום שלכם יהיה בפרצוף שלך, אבא. ראית, אני יכול. אבל באמת, כל הסרטים נפלאים. הבעיה היא שהם לא מספיק רלוונטיים, ובגלל זה אני עובד על תסריט פצצה עכשיו שאני כותב. אתה רוצה לשמוע? נערה מעיירת פיתוח, חולמת להיות פסנתרנית, אבל נתקלת במורה קשוחה שגורמת לה לוותר על החלום, היא מאבדת את האמון באשכנזים, מתכננת את הנקמה שלה, ובסוף היא מגיעה לטקס פרסי הקולנוע ומציטה את האולם באש עם כל אנשי התרבות בפנים, כשהצחוק שלה מהדהד על המסך. הכל בסדר, מירי? איפה מירי? מירי פה? היא כבר פה? את פה? את עושה הצחק הספיים? את אוהבת את התסריט הזה? זה גנוב, זה מטרנטינו, את לא מכירה. אבל מה יהיה עם תקציב התרבות? חבר'ה, תקשיבו. אני יודע, השנה הצלחת להכפיל את התקציב שהיה באמת לראשונה עלה מעל מיליארד שקלים, וכל הכבוד על הדבר הזה, בהחלט כל הכבוד. אבל אני רוצה להסביר לכם משהו. חבר'ה, זה נשמע הרבה, אבל זה מעט. מיליארד אחד מתוך תקציב של 360, זה יוצא באחוזים, אני לא יודע, כי אין לי את הטלפון עליי, אבל זה מעט. ולמה בעצם? למה? הרי בממשלה כל הזמן מדגישים את המורשת היהודית, את הרוח היהודית. אז איפה ההשקעה ברוח? רגע, זה בסדר שאני מדבר רק ליהודים, נכון? כי גם ככה אין ערבים באקדמיה, זה בסדר, נכון? אוקיי. בכל מקרה, בזה אנחנו טובים, ברוח.
ברוח, אנחנו טובים. את זה חשוב לטפח, כי אחרת למה נלחמנו להקים את כל הדבר היפה הזה? ראינו את האולימפיאדה, אוקיי? אנחנו לא טובים בספורט, אוקיי? אנחנו לא טובים. אנחנו גם לא מבינים בתחבורה ולא בהנדסת חניונים, אנחנו לא טובים, אוקיי? אנחנו משקיעים את רוב התקציב בביטחון, וזה ברור למה, אבל גם תרבות חשובה להישרדות שלנו. הייתם פעם בהצגת תיאטרון? לא סתם הקהל מגיע לגיל ממוצע של 122. זה עוזר. תרבות עוזרת וזה מוכח, וזה גם ממש יכול לעזור לממשלה. תקשיבו, יותר תקציב, יותר סרטים. יותר סרטים, יותר הקרנות בפסטיבלים בעולם. יותר פסטיבלים בעולם, יותר שמאלנים עפים מפה לחול. כולם מנצחים. כולם מנצחים. די, מספיק. אני אהיה נחמד. אני אהיה נחמד. אני הבטחתי להנהלה ולאקדמיה שאני אהיה מאוד נחמד הערב. אבל זאת הבעיה של התעשייה הזאת. באמת, אני מצטער. אתם נחמדים מדי. אתם נורא נחמדים. אני אומר, בואו ננצל את זה שהטקס באשדוד, בואו נלך כולנו לנמל אשדוד, כדי שתראו איך עובד איגוד אמיתי, אוקיי? איך לדרוש דברים באמת. באמת. לא, אני רוצה את השם שלי ברולר. זוז מטומטם. אני מדבר איתך על עבודה לנכדים שלך. אלון חסן, בתור ראש איגוד הקולנוע, 40,000 ש"ח בחודש לבדודה של מאפרת. ואוכל אמיתי בצילומים. אנחנו כבר שנים אוכלים פרופס. די. די עם הנחמדות, חבר'ה. מספיק עם הנחמדות. אבל לא באנו לריב הערב. לא באנו לריב. אמרתי, אני רוצה להיות נחמד. בואו ננסה להיות חברים, לפחות עד הנאום של מירי. יש לנו טקס נפלא הלילה. באמת, עבדו עליו כל כך הרבה אנשים. יש כל כך הרבה אנשים שמתרגשים להיות פה, ואני מתרגש איתכם. בואו נתחיל לחלק פה פרסים. יאללה, קדימה! גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הצילום הטוב ביותר, קבלו את השחקנים מוריס כהן ורותם זיסמן כהן. ערב טוב, אדון כהן. ערב טוב, גברת כהן. ערב טוב, פרסי אופיר, 2016. ערב טוב. את יודעת, רותם, עם הצלם הנכון, עם העדשה הנכונה, הפריים הנכון, הקלוזאפ הנכון, את בעצמך יכולה להיות שחקנית. אולי אפילו להיות מעומדת. אולי אפילו 7 פעמים להיות מעומדת. וגם אתה, מוריס, כנר, להיות מועמד פעם ראשונה. אולי אפילו לזכות. אני קונה 7 מועמדות. והמועמדים לפרס הצילום הטוב ביותר הם. קטגוריית הצילום הטוב ביותר. אמנון זלייט, ג'אנקשן 48. ירון שרף, הרמוניה. לאן את הולכת? תעזוב אותי! תעזוב אותי, לאן את הולכת? בואי הנה, בואי רגע. רם שווקי, אבינו. הגעתי רק שלוף. שי גולדמן, תיקון. איך להעמיק ותתחיל את האום שלך? חייב לישון. לך! שי פלג, סופת חול. מרגש. את רוצה לפתוח? בבקשה. והזוכה הוא... שי גולדמן, תיקון!
טוב. נורא מתרגשת. ערב טוב, שמי ליה, אני הבת של שי. אבא שלי לא יכול... אבא שלי לא יכול להגיע ערב כי הוא בצילומים, אז אני כאן במקומו. הוא ביקש שאמסור תודה לאבישי סיוון, הבמאי, ולרונן בן טל המפיק, ולכל הצוות של הסרט, וכמובן תודה לחברי האקדמיה על הבחירה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס העריכה הטובה ביותר, קבלו את הבמאית והתסריטאית, טליה לוי. ערב טוב. הם יושבים כל היום בחדרים קטנים וחשוכים, אבל מצד שני לא צריכים לקום לפנות בוקר לצילומים, ויש להם מזגן בדרך כלל. הם לא נהנים מיותר מדי אבק כוכבים, אבל מגיע להם שכל הכוכבים ינקו אצלם אבק. גם התסריטאים, הבמאים והצלמים חייבים להם את רוב הסופרלטיבים, כי את הטעויות ואת החולשות של כולנו הם מתקנים, מעלימים וגורמים להכל לראות חסר מאמץ. רואים ובלתי נראים, אבל מעניקים לסרט את קצב פעימות ליבו. מרגש לראות השנה כל כך הרבה סרטים מעולים, מגוונים ומעוררי השראה. ומה יותר מתאים לקטגוריה הזאת מלהגיד cut the bullshit, ואלו המועמדים לפרס העריכה הטובה ביותר. קטגוריית העריכה הטובה ביותר. אריק להב לייבוביץ', מעבר להרים ולגבעות. אני אכיר לך אותו? הוא נחמד, אבל הוא לא רוני. תגידי, את ראית אולי את עצמך פיקר של רוני? טלי הלטר שנקר, שבוע ויום. הכחול ירוק, כתום, צהוב ורוד? כן. לא. אתה יודעת שאני מאמינה שאם אני בטוחה בזה, ומאמינה ב-100% שהוא ייתן, אז הוא ייתן. יעל חרסונסקי, לעבור את הקיר. סליחה שאני אומרת את זה. בשבילי נברא העולם. ראשי למדי גאלי כהני. רונית פורט, סופת חול. סמח על מענה בסבבוי. הייתי לאי חודרה כמען. שירה ערד, אבינו. והזוכה, או הזוכה, שירה ערד, אבינו. ממש מתרגשת. תודה רבה. תודה למני האיש. תודה למרק רוזנבאום על ההזדמנות לערוך את הסרט הנפלא הזה. צריכה לשאול. תודה למוריס ולרותם. תודה לכל השחקנים הנפלאים שהיה כל כך כיף לערוך אתכם. תודה לשוויקי, תודה לצוות הנפלא של הסרט הזה. תודה לכל האקדמיה על ההכרה והבחירה. תודה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הליהוק הטוב ביותר לשנת 2016, קבלו את סוכנת השחקנים, זוהר יעקובסון.
טוב. ליהוק. ליהוק זו מלאכת מחשבת, פאר היצירה. ליהוק מדויק בונה מציאות מדויקת ומפעימה של הסרט. כמה כבר דובר על יחסי סוכנות ומלהקות. סליחה, אבל אני מדברת בנקבה. מה אנחנו לא מוכנות לעשות בשבילכן? תמיד נהיה זמינות 24 שעות ביממה בשבילכן. מה לא נעשה כדי שתיתנו עוד הזדמנות לעוד שחקן, עוד טייק, כדי שתיתנו עוד צ'אנס לאודישן שני, כי אתמול השחקן לא הרגיש כל כך טוב. אז זהו, כל מה שתבקשו תוכלו לקבל, רק אל תשכחו לבקש. קטגוריית הליהוק הטוב ביותר. וכמה זמן זה עובד? אורית אזולאי, ברש. עכשיו שתיים? נגיד שש שעות. מה זה? חותך בקטע גותי? אורית אזולאי, מעבר להרים ולגבעות. לימור שמילה, אבינו. אלי. אלוהים שנן דומי. לימור שמילה, סופת חול. יושבים בשעתיים, אתה לא הסתכלת עליי פעם אחת. יש לי חיים שלמים להסתכל עלייך. רק עלייך. מיכל קורן, לעבור את הקיר. תספר לי עוד טיפונת על הפטנט הזה. פרס הליהוק הטוב ביותר מוענק השנה ללימור שמילה על סופת חול. הבא. מה נרגש שנייה? מקווה שאני אציא את הנאום הנכון. כן. תודה רבה לחברי האקדמיה. באמת, בשנה כזאת זה עוד יותר מרגש. סרטים כל כך מיוחדים. תודה רבה. משפחת תותים הפקות, אסתי וחיים אקלבר. אתם, באמת, אתם בית חם ואוהב ומכיל, ותודה על האמון ועל ההומור שבדרך, שזה לא פחות חשוב מהכל. טוב, אז ליהוק סופת חול היה רכבת הרים מטורפת, ואם לעלות עליה, אז עם אילית זקצר. אילית, את מוכשרת ואת הסטורי טלרית הכי מקורית שפגשתי. תודה לך על דיאלוג מפרה, באמת, ו... מעולם לא נהניתי להתווכח כל כך, באמת, תודה לך. רובה, למיס, אייטם, ג'לאל, שדן, חדיג'ה, מאי, דיאמנט, אילהם, וכל מי שחלק פריים בסרט הזה, הפרס הזה הוא שלכם לגמרי, תודה לכם. זה היה כבוד גדול למצוא אתכם ולעבוד איתכם, באמת. תודה לליאת תמרי וג'ונה סולימן על חלקן בליוק בסרט הזה. תודה רבה לאבינו שבקהל על המועמדת הנוספת, אני אוהבת אתכם מאוד. תודה מיוחדת למשפחה שלי, אתם העוגן שבלב, תודה לאהובתי. וזהו נראה לי. ולא, ורגע, ויש עוד דבר חשוב. זה נורא חשוב הפיסון הזה והוא מרגש, אבל מה שחשוב זה שנמשיך ליצור קולנוע חשוב ונוקב. תודה ליוצרות ותודה ליוצרים. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס העיצוב האומנותי הטוב ביותר, קבלו את השחקן והבמאי, קובי פרג'.
שלום, ערב טוב. שמילה, מזל טוב, איפה את? והמועמדים והמועמדות בקטגוריית העיצוב האומנותי הן הם. קטגוריית העיצוב האומנותי הטוב ביותר. אייל אלחדד, אבינו. אמיר ירון, תיקון. זה שמר פלייש. קוס? ניר אדלר, סופת חול. סבח אלחיר. סבח אלנור. סלים שחאדי, ג'אנקשן 48. שונית אהרוני, הרמוניה. זהו זה. פרס העיצוב האמנותי הטוב ביותר מוענק לניר אדלר, סופת חול. תודה רבה. קשה זה הרגעים האלה. תודה רבה לאקדמיה. תודה רבה לאילית זקצר על תסריט פצצה. תודה לטוטים הפקות, בית הכי חם להפקה שיש, אסתי וחיים מקלברג. תודה לצוות ארט הפצצה שהיה לי, צוות קראטה. אבישי סמולרצ'ק, להב בנון, אוהד פרידמן, אסף נויוביץ', תומר מקלברג וחנו חיון. תודה לחבר'ה הבדואים שעזרו לנו לעשות את הדבר הזה ושיצא ככה. ובסוף תודה לאשתי, עשויה מפלדה, ולשלושת הבנות המקסימות שלי שתמכו מרחוק. תודה רבה לכולם. שנמשיך לעשות עוד כאלה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס עיצוב התלבושות הטוב ביותר, קבלו את לאה פרץ, ראש המחלקה לעיצוב אופנה בשנקר. ערב טוב. טקסטיל מקורו במילה טקסט בלטינית, והפרס יוענק למי שהצליח לספר טקסט ללא מילים, טקסט בבגדים, בגדים שמעצימים את הדמות, שמחזקים את האופי שלה, שמצליחים לפעמים להסוות אותו, והמועמדים והמועמדות בקטגוריית העיצוב והתלבושות הם. קטגוריית עיצוב התלבושות הטוב ביותר. אופיר חזן, הרמוניה. חווה לוי רוזלסקי, לעבור את הקיר. חן גלעד, סופת חול. ירון אריה, ברש. רוצה לראות משהו? לא? חכות שאלוהים ישלח את מיכאל וגבריאלה לבנות לנו את העזרה. רונה דורון, אשמח חתני. הנה גבריאלה, וגם יפאלה כאן איתנו, ומי יכול עלינו תגידי?
אה? זה טוב שזה לוקח זמן. חווה לוי רוסלסקי, לעבור את הקיר. טוב, אז קודם כל, אורחים יקרים, חברי האקדמיה, אני מודה לכם מעומק ליבי על הכבוד שאתם מעניקים לי. רמה בורשטיין, תודה. תודה על הזכות להכיר אותך, על אישיותך הנשגבת, על הסיפור המופלא של אישה אחת שתעבור את הקיר. תודה לנורמה הפקות, לאסף אמיר, תמי כהן והדר שפרן. שהייתם שם במלוא הדר, שהייתם משפחה, משפחה מחבקת, תומכת ואוהבת ומאמינה. תודה לכם שחקנים מופלאים, אתם הייתם ההשראה. תודה לך הודיה אייזנמן, שהיית שותפה אמיתית ליצירת אומנות יפהפייה, מדויקת ומרגשת. ותודה ענקית למשפחה היקרה שלי, שעומדת איתנה תמיד מאחוריי ומצדדיי. רגע. ארי ואלמה שלי, זה בשבילכם. אהלן חברים, תודה שחזרתם. טקס פרסי הקולנוע, טקס פרסי אופיר, מחיאות כפיים לכל מי שעדיין פה, זה יפה שאתם עדיין נוכחים. אני מת על קולנוע מאז שהייתי ילד, אנשים לא יודעים את זה, אבל העבודה הראשונה שלי הייתה בקולנוע. בגיל 8 הייתי צריך להחליף גלגל אחרי גלגל בסינמה הקטן אצלנו בעיירה, בגלל שהמקרין מת באמצע הסרט. ונסעתי באופניים ודיברתי איטלקית, זאת הייתה תקופה נפלאה. ולא רק אני, כל מי שכאן היום גדל על קולנוע ובילה את הילדות שלו בעיקר בצפייה בסרטים, מה שמסביר את הכישורים החברתיים הבעייתיים של כולם פה. היי, שלום, מה שלומך? גודר. אנשים ממש. היופי בקולנוע ובסרטים זה שהם גורמים לך להתאהב. אני זוכר את ההתאהבות הזאת כשראיתי בפעם הראשונה את שייקה אופיר על המסך הגדול, קומיקאי רגיש, מרגש. פנומן, יוצר, במאי, פנטומימאי, וירטואוז. נכון, הוא גם הסיבה שהתחלתי לישן, אבל אני חייב לו כל כך הרבה על כל האור וההשראה שהיו בו. ולא רק אני, יש המון שחקנים ואומנים שהולכים בדרכו, קומיקאי מהשורה הראשונה ורוני אלשך, כולם הושפעו ממנו כל כך, ולשמוע אנחנו בעצם מתכנסים הלילה. אז עכשיו, על הבמה, בשיר הנושא מתוך הסרט השוטר אזולאי, קבלו את קרולינה. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולן שלו, שוב הוא לבדו, שוב רק עם צילו. כל הרחובות כבר ריקים, הסמטאות כולן שלו, אין מה למהר או לאחר. לו להשיב ניתן חוגי הזמן, איזה עולם נפלא הוא היה.
קהל נכבד, מוש דנון, יושב ראש האקדמיה לטלוויזיה וקולנוע. יהיה קצת ארוך. כבוד שרת התרבות, כבוד ראש העיר אשדוד, דוקטור לסרי, עוזי דיין, אני מבין, לא הספיק להגיע. מנהלי קרנות קולנוע, יוצרות, יוצרים מכובדים, מועמדים יקרים, תושבי אשדוד הנוכחים באולם, אורחים יקרים. ראשית, תודה. תודה לעיר אשדוד ולעומד בראשה, ולצוות ההיכל בניהולו של מוטי מלכה, אשר מערכים אותנו זו הפעם השלישית, וככל שעובר הזמן אנו מרגישים כאן יותר ויותר כבני משפחה, ומי ייתן ונוכל לשתף פעולה במישורים נוספים הקשורים בקולנוע מעבר לטקס עצמו. בשנים האחרונות מתחילה להיבנות למסורת נפלאה של שבוע, חג לקולנוע הישראלי, חג ביקורים אם תרצו, אשר חלים בו שני אירועים משמעותיים. יום הקולנוע הישראלי שהתקיים אתמול, בו אנו מציגים את פירות עמלנו הטריים החדשים, וכמובן טקס פרסי אופיר בו אנו מחלקים פרסי הצטיינות. השנה הטנס שלנו התמלא ב-82 סרטים חדשים, 17 קצרים, 38 סרטים דוקומנטריים ו-27 סרטים עלילתיים. סך הכל חגיגה נפלאה המעידה על עשייה רבה ומגוונת. להצלחה של הסרטים העלילתיים בקולנוע מצטרפים האחים מהדוקומנטרי, ובכל שנה אנו רואים יותר ויותר סרטים מתחרים על ליבו של הקהל בהצלחה מרשימה. שפו ליוצרים, למפיקים ולמפיצים, אך מעל הכל שפו לקהל הישראלי הסקרן. במשך למעלה משלושה חודשים ניהלה האקדמיה תחרות עמוסה ומורכבת, בה נקראו כ-1,000 אנשי מקצוע. אתם, ממגוון המקצועות בתעשייה, כולם חברי האקדמיה, לצפות בהתנדבות ועל חשבון זמנם הפרטי בכל הסרטים. מלאכה שנראית לשומע מהצד נעימה וכיפית, אך בסרט מספר 30 זה כבר מתחיל להיות קשה ומורכב וגוזל זמן. אם תרצו, זה בעצם עבודה שנייה עם תמורה שאינה כספית. חברים אלו הם המצביעים בסופו של דבר ובוחרים את המצטיינים. במהלך התחרות השנה נשמעו קולות רעים שניסו להרער על שיקול דעתם המקצועי של הבוחרים בשל זהותם. זהו מעשה חמור, ולדעתנו יש להוקיעו לאלתר. חברי האקדמיה אינם אנשי מקצוע מעולים שחברותם נקבעה על פי קריטריונים מקצועיים בלבד, ללא קשר לשום שיוך עדתי, מגזרי, מגדרי או אחר. כן, באופן חד משמעי אנו מעוניינים שיהיה ייצוג הולם בתוכנו לכל האוכלוסיות והמגדרים, אך לא נעסוק בבחינת זהותם במקור שמה של אחת, ארץ מוסאו של אחר, או מהי אמונתם הדתית של הוריהם. אנו תעשייה אשר מתקיימים בה חיבורי תערובת מקסימים, זוגיים ומקצועיים מכל סוג, ואין מקום לחיקורי מוצא מכל סוג שהוא. שערינו פתוחים בפני כלל העוסקים בתעשיית הקולנוע, כל אחד רשאי להגיש מועמדותו ולהצטרף ללא תנאי מוקדם להשפיע מתוכנו. אך עם זאת, אין ביכולתנו לחייב את מי שאינו חפץ בכך, או מי שבוחר אולי להחרימנו. מהות האקדמיה היא לקדם ככל האפשר את הסרטים הישראליים המופקים בישראל, ללא כל סייג לגבי חברות יוצריהם בעמותה, מהות הסרטים וזהות היוצרים, וכידוע, אנו לא קובעים אילו סרטים יופקו. לתפיסתי, המשמעות של קידום סרטים ישראליים הינה לדאוג ולהנגיש אותם קרוב ככל האפשר אל הציבור הרחב, לדאוג שיתאפשר להקרין סרטים גם ביישובים רחוקים ברחבי הארץ, ולאפשר למי שמתקשה להגיע למרכזים הגדולים, שיוכל לצפות בהם בסביבתו הקרובה ביותר. אנו נביא את הסרטים עליהם. ישנם סרטים רבים וטובים של יוצרות ויוצרים אשר ניחנו בכישרון רב, אך רבים במדינה הזו לא זכו ליהנות מהכישרון הזה. אנו חייבים לשנות את הגישה ולחשוף את הסרטים שלנו בכל מקום אפשרי, בנוסף על אזור המרכז הנוח והמפתה, גם אם מדובר בהתרוצצות מיישוב ליישוב, מעולם לעולם. יש לזכור, תרבות הצפייה משתנה ומגוון הכלים הטכנולוגיים המאפשרים חוויות צפייה
חוויות צפייה מעולות לסרטים שלנו עולה. יש לתת על כך את הדעת ולהתאים את ההפצה של סרטנו לעידן החדש. לצורך כך, בשנה הקרובה אנו מנהיגים רפורמה. בכל סרט הרוצה להשתתף בתחרות יופץ קודם ברחבי הארץ ובמגוון אמצעים. אנו מקווים בכל מעודנו שבכך נעזור לכלל הסרטים להיחשף במהלך כל השנה, בין היתר, כך גם האירוע הנוכחי יהפוך להיות אירוע מעניין ומשמעותי לכולם ולא רק עניין פנים תעשייתי. מגוון הפירות שלנו בטנה משקף את האקלים והאדמה בארץ ישראל. הסרטים הישראליים משקפים את החברה הישראלית על גווניה, עדותיה או מגזריה. סרטים ממגוון של נושאים העוסקים בסוגיות רבות ומורכבות המעסיקות את החברה הישראלית. אך זה לא מספיק. במהלך שנות קיומה של מדינת ישראל, קבוצות שונות בחברה סבלו מדיכוי אתני, תרבותי ומגדרי. תרבותם של המזרחיים על מגוון ארצות מוצאם דוקאה ונרמסה תוך פגיעה קשה ביכולת שלהם להשתלב בחברה הישראלית, מקצועית, כלכלית ומעל לכל תרבותית. וגם כאשר הופקו יצירות קולנועיות המספרות את סיפורם, הן היו רוויות בסטריאוטיפים מכלילים, שטוחים ומתנשאים. במהלך כל השנים, השלטונות המשתנים פגעו במודע במעמדה של אוכלוסיית הערבים אזרחי ישראל ופגעו בסיכוי של חיים הרמוניים בדו-קיום כאן בתוך ארץ ישראל, תוך דיכוי תרבותם בין היתר. וגם כאן, הדמויות בסרטים השונים נבעו מתוך התנשאות ותחושת בעלות. בחברה הישראלית, ולצערי אף בתוך התעשייה שלנו אנו, מתקיימת הדרת נשים ופגיעה ישירה במעמדן האישי, מקצועי וכלכלי. זהו עיוות שיש לתקנו. בתדירות גבוהה מדי לצערי, אנו עדים לפגיעה כואבת ומצערת באוכלוסיות מוחלשות ולהתאמצות הפער הכלכלי והחברתי תוך כדי יצירת שסעים עמוקים בחברה הישראלית. מקומנו כאנשי אומנות הקולנוע, כאנשי תרבות, לדאוג ולסמן באור ברור עיוותים אלו ולא לשקוט עד אשר יתוקנו. כל אחת ואחד ויצירתם, כל אחת ואחד והעולם עליו הם בוחרים לספר. אך בראש ובראשונה, עלינו לעשות בדק בית יומיומי ולבחון היטב מה קורה בתוכנו, בין חברינו וביסודיות רבה בתוך מוסדותינו. תפקידה של מדינה נאורה לתמוך כלכלית ורעיונית בתרבות ובמקרה שלנו בקולנוע. גם אם היצירות השונות מעבירות ביקורת ומשקפות עיוותים, אלא למדינה לפחד מביקורת. ביקורת היא דבר בונה. ותרבות היא אבן יסוד משמעותית בבנייה זו. אדרבה, המדינה יכולה להשתמש ביצירות אלה ככלי המשקף את התחלואים בחברה הישראלית לטובת חיים שוויוניים, טובים ונעימים יותר. טובים לכולם, טובים למדינה. חופש ביטוי תרבותי אומנותי זו ההתחלה לעתיד זה. נכון, יש כאן במדינה הזו דברים נפלאים. מיוחדים וייחודיים רק לנו. אנו חברה כל כך מגוונת ומיוחדת שאין לה אח ורע בעולם. יש לנו ארץ יפה וקהילה חמה, לפעמים חמת מזג, שכבר הוכיחה את עצמה ברגעים קשים, ביכולת להכיל בתוכה פתיחות וקדמה חברתית, בדו-קיום במקומות לא מעטים ובערבות הדתית ועוד. לא מעט מסרטינו עוסקים בכך ומשקפים זאת נאמנה. אך, תעשיית הקולנוע אינה תעשיית סרטי תדמית. תרבות כאמור מחויבת לשקף, לזעוק ולהתייסר ולפעמים אולי אף להציע פתרונות. גברתי השרה, משפט קצר. בואי וננסה, כולנו ביחד, לתקן ככל שניתן את העיוותים שנוצרו כאן עם השנים. רק בעבודה משותפת, הרמונית ומכבדת, נצליח למרות ועם המחלוקות הלגיטימיות. אני משוכנע שיש בך את הרצון לעשות זאת. האקדמיה הינה גוף מקצועי ולא פוליטי, ובמשך כל 27 שנות קיומה היא לא הושפעה מהלכי הרוח הפוליטיים המשתנים. האקדמיה אינה במה להתגוששויות פוליטיות, אך עם זאת, הנהלת האקדמיה ואנוכי, למרות הניסיונות הכוחניים לכפות עלינו אג'נדות כאלו או אחרות, נעשה כל שנוכל בכדי שניתן במה ראויה לסרטים, ליוצרים, ולא נחסוך במאמצים בכדי שהקולנוע שלנו ימשיך ויהיה מגוון, מיוחד, מביע מחאה, מחדש תרבויות, פוליטי ככל שיהיה מכל הצדדים,
חופשי ומשקף את החברה הישראלית על כל עדותיה, עדותיה, קהילותיה ומגזריה, ובעיקר שיגיע לכל בית ולכל קהילה ברחבי הארץ. תודה להנהלת האקדמיה המסורים. תודה למנכ"לית האקדמיה דנה בלנקשטיין כהן, אשר הביאה עמה רוח חדשה וחשובה למימוש החזון של האקדמיה בשנים הבאות, והיא עושה זאת בתבונה ובשכל ישר. תודה לנעמי מיכאלי, מנהלת מטה האקדמיה, אשר ידע בכל ואין פרט אשר נעלם מעיניה. תודה למר משה אדרי, שעשה רבות וצנועות למען עצם שידורו של הטקס הזה. תודה לאתרה אשר על יחסי הציבור. תודה לחברת פירמידה, מפיקת הטקס, ולדנה יסן, במאית הטקס, אשר הופכים את הפנטזיות שלנו למציאות. ברכות לכל יוצרי ומשתתפי 82 הסרטים שהיו השנה, ברכות למועמדים, ברכות לזוכים והצלחה לכולנו. תודה, תודה, שנה טובה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס על הישגים מקצועיים, קבלו את המעצב האומנותי אריאל גלזר. ערב טוב. שמח אני ונרגש להיות שותף הערב בהענקת הפרס לחברי ועמיתי איתן לוי. אני אמשיך בכל זאת. איתן יצר בעיניי קולנוע מרגש, עמוק ומדויק. עשיר בפרטים ומקיף בתפיסה העיצובית. מעין פנס רב עוצמה מאיר את הדרך. לדורות של אנשי ארט בתעשייה המצליחה שלנו. ומעבר לכל אדם קשוב ופתוח להיוועץ בו מבלי משוא פנים, שזה לא מובן מאליו. מהו הקולנוע ללא העיצוב האומנותי? ומהו העיצוב האומנותי בקולנוע הישראלי ללא איתן לוי? מאות הפקות בקולנוע, בטלוויזיה, בתיאטרון ובאופרה, בארץ ובחול, נושאות את חותם הכישרון של האיש עם הסקנקן והכובע הנצחי. מאחורי הסורגים, עד סוף הלילה, החולמים, אחד משלנו, עץ אדום עם תפוס, ביקור התזמורת, מסעה של אנה, שלוש אמהות, תחיה ותהיה, התפרצות, קדמה ועוד רבים וטובים, הם רק חלק מהמעורבות העמוקה שלו בקולנוע הישראלי. הסרטים אותם ייצב בעין מקצועית, ביכולת מוכחת ובכישרון אדיר, ובהומור וכן שהפכו אותו לא רק לאומן מוכר, אלא גם ליוצר ואדם אהוב ואהוד. הוא נולד בתל אביב, למד בווימבלדון, והיום הוא עובד בכל העולם וגורף פרסים על תרומתו למדיה בה הוא פועל, ברלין, ונציה, וגם האקדמיה שלנו הכתירה אותו לא פעם כטוב ביותר לאורך השנים הרבות בהן הוא יוצר. איתן לוי ניחן בעין מדויקת, ביכולת להגדיר את הסביבה אותה הוא יוצר כל פעם מחדש, בידע רב ומעמיק של סגנון וצורך תרבותי ואומנותי, ביכולת להתאים את נושא הסרטים לאתרים בהם הם מתרחשים, ובפתיחות נדירה לרעיונות של הבמאים איתם הוא עובד ולצורכי ההפקה המורכבים. על כל אלה מעניקה האקדמיה הישראלית לקולנוע את הפרס על ההישגים המקצועיים בשנה הזאת, איתן לוי. פמן גדל. וואו, כמו שכולם אומרים, וואו, אז זה כן, זה מאוד מרגש, זה מאוד מחמיא. אני כתבתי איזה 4 מילים. הרגע הזה, אני אצור אותו, אני אצור אותו כל ימי חיי הנותרים. אני רוצה להודות להנהלת האקדמיה שהביאה אותו והגיעה עד הלום. אני מודה לחברי האקדמיה,
לכל בעלי המקצוע המזיעים ביום יום כדי ליצור את העולמות המופלאים האלה שאנחנו זוכים בקולנוע. אני מודה במיוחד לעובדי המחלקה האומנותית, שאני חושב שכל אחד מהם יוצר עולם שלם מכלום, גם כספית כלום. כמובן, תודה רבה לרעייתי. אתם יודעים מה זה להיות אישה של קורא פחם? זה בערך חווייתה של אישה שנשואה לאחד מאיתנו. שוב אני מודה לכולם, לכל בעלי המקצוע, לביתי המופלאה, לבני שמוכשר ממני פי שבע. ותודה, תודה לחוויות היצירתיות שחוויתי. תודה לחוויה האינסופית של העשייה, המלווה אותי שנים למקצוע שאני כל כך אוהב. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס האיפור הטוב ביותר לשנת 2016, קבלו את מנהל בית הספר למקצועות האיפור, ירין שחף. ערב טוב. תודה רבה לאקדמיה ולכל המארגנים על ההזמנה שלי להעניק את הפרס המכובד הזה. והמועמדים והמועמדות בקטגוריית האיפור הן הם. קטגוריית האיפור הטוב ביותר. אור ספיר, אבו ללה. אתי בן נון, לעבור את הקיר. אחות שלי, מישהו בא אלייך. מי זאת? לא, חבל לך. שאדם חייב לכבד את אשתו יותר מעט גופו. את זה אתם יודעים? ורד מבורך. זה לא אני אמרתי. ישמח חתני. זה אמר הרמב״ם. הרמב״ם? מי זה היה תקווה? הרמב״ם. גאון האיש הזה. תרמית בוזגלו, סופת חול. נג'ילי, למרת סלימן, אולי. מברוק. אתה מסתלבט, נראה לי כיף צורך הזה 10 איש לפחות. נפלתי בעמלה. מה קורה איתך, ודיה? היית כמו הרכל הספר. מירב בושושה הורוויץ, אבינו. זה שמשון, בחיית חזי. וואו, אני מתרגש. הזוכה בפרס האיפור, יש לנו רק מועמדות. הזוכה בפרס האיפור הטוב ביותר מוענק לדורות של מאפרים, עכשיו מוחאים כפיים. כרמית בוזגלו על סופת חול. תודה רבה. אני פשוט לא הכנתי שום דף, כי אמרתי שאני לא קורא. תודה נהדרת לאקדמיה, לכל מי שבחר אותי, ותודה למשפחת תותים ולעילית, ולשחקנים הנהדרים המדהימים שעבדתי איתם. אני כל כך אוהבת את העבודה שלי, זה מה שאני יכולה להגיד. ותודה למשפחה שלי, לשני בנים מדהימים שיש לי, שאחד נמצא איתי כאן. אתם מגדלים אותי. בזכותכם אני פשוט לומדת כל יום משהו חדש על החיים.
ותודה עוד פעם לכולכם. אני אוהבת את העבודה שלי. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס המוסיקה המקורית הטובה ביותר לשנת 2016, קבלו את עברי לידר. שלום, ערב טוב. אתם יודעים, מניסיון אני יודע כמה זה קשה ומורכב לכתוב מוזיקה טובה לסרט. לעזור לבמאי ולשחקנים להגיע בדיוק לדרמה הטובה ולרגע שהם מחפשים המדויק. אז המועמדים או המועמדות בקטגוריית המוזיקה המקורית הם. קטגוריית המוסיקה המקורית הטובה ביותר. אהובה עוזרי, שאול בסר, ישמח חתני. בראונר כנרות, הכל שבור ורוקד. איתמר ציגלר, תאמר נפאר, ג'אנקשן 48. סבתא שלי תמיד הייתה מספרת לנו עליהם. פרנק חיים אילפמן, אבו ללה. ואם הם היו מופיעים רק בפני ילדים מיוחדים. רן בגנו, סופת חול. מרגש, אני אפתח. פרס המוזיקה המקורית הטובה ביותר השנה מוענק ל... איתמר ציגלר ותאמר נפאר בסרט ג'אנקשן 48. שוקרן. طيب شكرا ابوي امي سهيل حنتوش جميل دام سوسو حبيبتي اللي بترشدني دائما كوكي رام بحبكم صموري انك دائما معنا هنا تودا لكل الصبت شاسا جانكشن 48 واخي تودا للشوتف שלי שמגיע לו הפרס אבל הוא לא פה איתמר ציגלר לבמאי, המנטור, החבר, האח, אודי אלוני, שוקרן חביב אלבי. אני חושב שהסולידריות האמיתית שלך איתנו, הפלסטינים, מהקמת המחלקה לקולנוע בג'נין, עד המאבק בהריסות הבתים בלוד, אני חושב שאם עשירית מהישראלים היו, היה להם עשירית מהלב שלך, אני חושב שמזמן היינו יוצרים מקום פי אלף יותר טוב מהיום שאנחנו חיים בו. בערבית אומרים... שפסגות הערים נפגשות או ברעידת אדמה או כשבונים גשר, ואתה במעשים שלך בונה בזמת רעידת האדמה שאנחנו חיים בגשר נפלא שמאפשר גם לנו ללכת עליו לקראתכם. ולסיום, אני באמת מכל הלב, מכל הלב, מאחל הצלחה לכל, אני אוהב אומנות באופן כללי, אני אוהב אומנות, ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה, גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. יס. וזה לא כתוב, אחלה עבודה, אקדמיה, הכל, אבל לא, אני לא חושב שאני מהרוחות הרעים או הרעות. שוקרן. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הפסקול הטוב ביותר לשנת 2016, קבלו את קרולינה. קרולינה.
היי, אני מאוד שמחה להיות כאן, שנה טובה. אני גם באתי להעניק פרס, שזה נחמד מאוד. גם לספר לכם, זו הזדמנות פז בשבילי להגיד שאני מאוד חולמת להיות שחקנית. Take me. Oh, take me. והמועמדים לפרס הפסקול הטוב ביותר הם... קטגוריית הפסקול הטוב ביותר. אביב אלדמה, איתי אלוהב, הרמוניה. אולג קייזרמן, רונן נגל, אבינו. הלו, וואו, תכניסי אותי. הלו, וואו, לא לגעת. מי זאת? תקשיבי, הלו, מה, את לא מבינה? תכניסי אותי, החברים שלי בפנים, אני מהחבר של רוזנטל, מה, את לא מזהה? לא. איתי אלוהב, גיל תורן, ג'אנקשן 48. אלכס קלוד, דניאל מאיר, מוטי חפץ, לעבור את הקיר. מה קורה, גידי? כלום. אז למה החושים שלי כל הזמן אומרים לי שזה לא כלום? אתה עושה את זה. טולי חן, אביב אלדמה, הכל שבור ורוקד. תדליקו לי והזוכים הם, הוא. הם ביקשו שאני אפתח את זה לאט. איתי אלוהב, גיל תורן, ג'אנקשן תמיד מרגש, אני מאוד מאוד מעריך את זה שאתם מקשיבים וזה עובד עליכם, ואני רוצה להודות לקודם כל למי שהיה פה לפניי, לתאמר. הוא ישב, הוא בן אדם מאוד מיוחד, כל כולו בפנים, הוא ישב ימים ולילות שם בדיבי ועבר על היוטיוב ועזר לבחור כל דבר שצריך היה לשים שם, הוא היה שם כל הזמן. תאמר תודה, איתמר תודה, אודי תודה, דודי תודה. אתם אנשים נפלאים, ומה שאתם עושים, אתם עושים באמונה ובאהבה גדולה. איתי, תודה. תודה לך, גיל. ועוד תודה אחת למשפחה אחת מדרום תל אביב, שיש שם הרבה אנשים מוזרים, שכל היום בחדרים האלה יושבים ועורכים ועושים את הדברים האלה, ואני בזכותם עומד כאן ומודה לכם. תודה לכם. תודה לכולכם. תודה רבה לכולכם, שנה טובה. והזוכה היא רונית אלקבץ. הכל יכול להיות כל כך הרבה יותר פשוט אילו היינו מסכימים ומשכילים לעמוד זה מול זה, פשוטים כמו שאנחנו, בני אדם, ערבים, יהודים, פלסטינים, ישראלים, להסתכל בעיניים ולדבר מילים שיש בהם ערך, מילים של אהבה, לא מילים של פחד, מילים של אהבה. לפני 5 חודשים נלקחה מאיתנו. המילים נעלמות. נעלמות נוכח נוכחותה הנוכחת, הטוטלית, גם כשהיא אינה.
גיבורת תרבות אלמותית, הן בפשט של אומץ ואצילות, והן בדרש המיתי הספרותי, רונית אלקבץ, השלמה, הגדולה מסך חלקיה, הגיבורה של הקולנוע הישראלי. היא-היא הדמות הראשית, הנושאת ומניעה את העלילה, דרך אור, שחור, חתונה מאוחרת, ביקור התזמורת ולקחת לך אישה, שבעה, גט, ועוד רבים ומצוינים כל כך. היא יצרה לא רק יש מאין כתסריטאית ובימאית, וטיפלה פרט כמכלול, בעוול, בכיפוח ובטרגי, אלא יצרה גם את האין מהיש כשחקנית, את ההומור מהדרמה, הדרמה מהריק, את הפשטות שבעומק ואת המורכב שביומיומי. הזדהותה הטוטלית, המקצוענית, עם שלל הזהויות, עם האחר, עם האחרת, היא לא אלא נביאה טבעית ממי שהיא, מאישיותה, מתפיסתה הרוחנית הקוסמופוליטית, רחבת הלב והאופקים, את המציאות, את החיים, אותנו. רונית אלקבץ, וירטואוזית של כנות, הפכה את הקולנוע למלך, לאדיב, מוסרי, עשיר יותר, ואותנו, אחיותיה, הצילה והרימה למלוכה, או כפי שאמרה ממש טוב לא מזמן, כשקיבלה את פרס אופיר, זהו ניצחון הרוח של אלפי נשים בישראל. רונית ניצחה את ועל מכל החרבות של האתניות, המגדר, הלאומנות והתרבות בישראל ומחוצה לה. אדוות יצירתה, כישרונה ויופייה, יאירו ויזינו את דרכם של דור ועוד. רונית, אהובה שלנו, העולם הזה, המעמד הזה, הרגע הזה, אבל את היעדרותך. אנחנו עדיין לא מעכלים, ודאי ודאי לא נפרדים, ואולי בלתי אפשרי להספיד את הנצחי. רונית, אנחנו אוהבים אותך.
אותך אוהב עליי דמדומים ומנגינות והמתנה שלי גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס שחקנית המשנה הטובה ביותר, קבלו את השחקנית נטע גרתי. ערב טוב. אני נרגשת להציג בפניכם את חמשת השחקניות הנפלאות שמועמדות הערב לפרס שחקנית המשנה הטובה ביותר, והן. קטגוריית שחקנית המשנה הטובה ביותר. זה הדרך שלי. וככה אני גם מתכוונת לתקן את העזרה. וככה גם אורה חושבת, ודינה וברכה אחותה, ככה כולם חושבים. אורנה בנאי, אשמח חתני. הכי הרבה שאתה יכול. שבת אותי. יאנה יוסף, הרמוניה. ועם השפתיים, ככה. לא תיגעו לי שליני. רובה בלאל עספור, סופת חול. אני בוודק, יום הרחת שופו מרה תניה. ואתה לזה מתלגי לה עריס קוויץ. רותם זיסמן כהן, אבינו. לאן הבאת אותי? המרפאה הכי טובה בארץ. מה, פרטית? הכי טובה בארץ. ראיתי גם אז מילפית. שירי נדב נאור, מעבר להרים ולגבעות. אפשר לראות את הרגל שלך. והזוכה היא רובה בלאל עספור, סופת חול. מתחילים, וואו. אני חשבתי שהפסקתי להתרגש אחרי שילדתי שלישייה. כנראה שלא. שוקרן עלית. שוקרן חיים, אסתי, משפחת תותים הפקות. שוקרן לכל הטאקם להשתגל בפילם, כל מי שעבד בסרט. שוקרן יוסף חביבי, בחבק.
שוקרן לאמי ואבוי, לאחיותי ולחוואתי, לכל האנשים שתומכים לאורך כל הדרך, לילדים שלי, רביע, איהם, סארי ואחמד. לכולכם באמת שעוזרים לי להיות את מה שאני, אימא, אישה, ערבייה, פלסטינית, גאה, חזקה ושחקנית. אני לא אאריך, אני חושבת שהגיבורה או הגיבורות האמיתיות הן הנשים הבדואיות שממשיכות ושורדות ונאבקות על החיים שלהן ב-36 כפרים לא מוכרים. תכירו בהם. הם לא שקופים. תודה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס שחקן המשנה הטוב ביותר, קבלו את השחקן והמפיק אלון אבוטבול. אפשר להגיד שהתפקיד הראשון שקיבלתי, מה קרה? משתנים, לא? אמרו לי, אל תרים את האף. אמרתי, אני, גם אם אני אנסה, זה לא יצליח, זה כבד. אז אני עובד על המבצע. Anyway, guys. אבל אני לא אעשה לכם את ההורה שלי. אפשר באמת לומר שאת התפקידים הראשונים שלי שקיבלתי היו תפקידי משנה. והם הביאו לי הרבה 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 נחת, שמחה וגם איזשהו אקספרטיז קטן. זה היה סר ג'ון גילגוד, אני חושב, שהרצתי ואמר, תפקידים ראשיים זה סבבה, אבל אתה יודע, הם לא תמיד באים. אז אם יש לך קטנים, לך על זה. וזה אתגר מאוד מעניין לשחק תפקיד משנה, תמיד אני מוצא שזה חוויה בפני עצמה, כי זה, אם הייתי סופר הייתי אומר, זה כמו לכתוב סיפור קצר. אתה צריך בקצת לספר הרבה, להביא דמות עגולה, וכאילו נולדתי לזה. אז אני רוצה להכריז על הזוכי המועמדים בקטגוריית שחקן המשנה. הם. קטגוריית שחקן המשנה הטוב ביותר. אישה. פתורה מלימוד תורה. פתורה. אביב אלוש, אסמח חתני. והגית בו יומם ולילה. האישה, יש לה פתור. מה, איך זה? איפה פה השוויון? לא פייר. מה קורה? זו, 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 זו. מה? זו, זו, אני בטלוויזיה. אלון דהן, אבינו. אני מקנה. כן. דודו טסה, הכל שבור ורוקד. אתה יודע מה? לך תזדיין. מה אתה רוצה? לך תזדיין! שלך? כלום, לא שלך פה. אנחנו בנינו את הנמל הזה כשאתה הסתובבת בעולם עם האוניות שלך. אף אחד בנמל הזה לא אומר לי מה לעשות, בטח לא אתה. שמיל בן ארי, נמל בית. תומר קפון, שבוע ויום. כן. כן. והפרס הולך לתומר קפון. שבוע ויום. אז תומר בתאילנד, בצילומים, והיה לי את הזכות לעבוד איתו ולביים אותו ולאלונה גם כן לעבוד איתו, והוא בהתחלה אמר, אני לא אשלח משהו כי זה מטומטם וזה, ואז הוא שלח. אז הוא ככה, מעכשיו זה ציטוט. מצילומים בתאילנד אני מתרגש מאוד, תודה לבורא עולם, למשפחה שלי,
לכל אלה שאהבו ובחרו בי, האקדמיה, לסוכנת שלי זוהר יעקובסון שמאמינה בי כל כך. לאריק נלר, איש יקר שלי, לסער ונועמי המפיקים שלנו, כיף להיות בחברתכם, זכיתי. הפרטנרים האדירים שלי כל יום איתכם על הסט היה מיוחד במינו, אז הוא נותן לי פה איזה גם משהו נחמד. אני האחד והיחיד. תודה שהכנסת אותי להיות שותף לסיפור הכל כך יפה הזה שיצרת. תודה, לקחת צ'אנס ונתת להיות זולר, אחד פעמי, שדרכו ודרך הסרט שלנו גם נזכרתי ולמדתי דבר או שניים על התמודדות, ומה שחשוב, שלפעמים שוכחים. אני מברך את כל הסרטים הנפלאים האחרים השנה, רמה גבוהה כל כך, איזה כיף, גאה להיות חלק, תרבות ואמנות היא דרך עם. זולר אמר, אם כולם יחזיקו ער גיטר, אם לא יחזיקו רובים, אין תירוצים, יש פה קולנוע מעולה, צאו לראות סרטים תוצרת הארץ, שנה טובה וחג שמח. זה היה תומר קפון. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס השחקנית הראשית הטובה ביותר לשנת 2016, קבלו את ראש העיר אשדוד, דוקטור יחיאל לסרי. ערב טוב, הולכים הבאים לאשדוד. אנחנו שמחים מאוד לארח את טקס פסי אופיר. פסי אופיר מהווים את פסגת ההוקרה לאמנות הקולנוע בישראל. בקיום הטקס זו השנה השלישית ברציפות, משתלב היטב בהתפתחות של העיר כמרכז תרבות ואמנות בחברה הישראלית. ואגב, אנחנו סופרים את מספר הפעמים שאומרים את המילה אשדוד. התקציב הוא בהתאם, שיהיה ברור. על כך אני מבקש... לא אמרתם מספיק פעמים עד עכשיו. אותי תשמעו עכשיו הרבה אומר את המילה אשדוד. על כך אני מבקש להודות לך, גבירתי, שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת מירי רגב, בכלל, כל מה שאת עושה למען התרבות במדינת ישראל, להנגיש את חיי התרבות לכל אדם, במרכז ופריפריה במידה שווה. תודה רבה לך. למשה ולאון אדרי, החברים הטובים של אשדוד, יושב ראש האקדמיה לקולנוע, משה דנון, חברי, עורך דין גביאל כנף, ממלא מקום ראש העיר. ברוכים הבאים. אשדוד מציינת בימים אלה 60 שנה להקמתה. והמשפט שילווה את חגיגות ה-60 הוא המשפט הבא. אשדוד, עיר אחת עם פנים רבות, כביטוי לערך הרב תרבותיות שהעיר מובילה. עיר עם תושבים מכ-100 מדינות, תרבויות שונות, שמייצגות את כלל התפוצות ומביאים לידי ביטוי כל אחת ואחד את המורשת התרבותית שלהם. שיהיה ברור, אנחנו לא מבטרים על נכסי צאן ברזל של התרבות המערבית, אנחנו לא מטשטשים את הגבולות בין תרבות לבידור, אבל גם איננו מבטרים על הזכות של כל אדם לקבל מענה למאוויים התרבותיים שלו באופן חופשי ומלא, תוך מתן כבוד לתרבותו של האחר והשונה ממנו. ואתם תמצאו אצלנו באשדוד את הסימפונית והאנדלוסית, תיאטרון הרוסי, הגיאורגי, וגם התיאטרון המרוקאי שנחנך ממש בשבוע שעבר. עם פסטיבל מדיטרנה ופסטיבל הג'אז ופסטיבל תור הזהב, עם פרס תור הזהב. בלט פנוב, להקת המחול הגיאורגית, והמחול הישראלי, אביבים שלום על ישראל, ותתפלאו, הם כולם חיים ושלום אחד עם השני, מזרח ומערב, בלי שום בעיה, בלי שום מתחים. במילים פשוטות קוראים לזה דמוקרטיזציה של התרבות. זאת משימה לא פשוטה, שרת התרבות מובילה אותה בנחישות, באומץ רב, בחברי מדינת ישראל, ואנחנו כאן באשדוד מייצרים מציאות חדשה. קובעים מציאות חדשה ברמה המקומית. רב תרבותיות מול קור ההיתוך. זה מה שאנחנו עושים כאן באשדוד. ואנחנו גאים בכך ומודים לאקדמיה לקולנוע שבחרתם אשדוד. והמועמדות בקטגוריית השחקנית הראשית הן.
קטגוריית השחקנית הראשית הטובה ביותר. אני לא רוצה לנגן יותר. מה זאת אומרת את לא רוצה לנגן יותר? מה, את בת 14? אני לא רוצה לנגן. אניה בוקשטיין, לב שקט מאוד. אין לי בשביל מה. אמא אמרה לי שהבן שלך מת. יבגניה דודינה, שבוע ויום. אמא אמרה... מה? אמא אמרה שהוא מת. זה... הבן שלי באמת מת, זה סתם השכן הסתום שלנו. ליהי קורנובסקי, הפורצת. بركي تفتحي عيونك مره واحده وتشوفي ايش بيصير حواليك لميس عمار صفات خول عيوني فتحات صدقيني فتحات ما توتس نوا كولر لعور ات الكير ابا انا وصابا ما انا وصا لا صوت ما اخذت لكدش بروح ليش كريم ده لو شكر והזוכה בפרס השחקנית הראשית הטובה ביותר, נועה קולר. אני לא בנויה לאירועים האלה, אני לא קול, אני באתי לפה עם קול והוא נעלם במהלך הטקס, הכנתי פתקית. טוב, אני רוצה להגיד תודה רבה לחברי האקדמיה ואני רוצה להגיד תודה לתיאטרון גשר שפרגן לי את העבודה הזאת ולזוהר יעקובסון ומירב נרפז הסוכנות הנפלאות שלי וליורם לוינשטיין שהוא המורה הראשון והאגדי שלי, לבית ההפקה נורמה הפקות, לטמי, לשיר, לאדר, אסף אמיר, שהוא המפיק והאיש הכי טוב, שאשכרה שם עליי כסף בלי להתבלבל. תודה רבה למיכל קורן ולכל צוות האנשים המיוחדים שעשו את הסרט הזה, לגיא, לפרטנרים שלי הנפלאים, עמוס עוז, לא עמוס עוז, זה לעמוס תמם ולעוז אבי, לדאפי ולרוני ולאירית ולשאר השחקנים, הפרטנרים הנפלאים שלי באמת, ולמשפחה שלי, להורים שלי שתמיד דווקא חשבו שמשחק זה כן מקצוע, ולילדים שלי שתמיד מזכירים לי מה הכי חשוב, גם אם זה אמצע הלילה ואני ממש רוצה לישון, הם מזכירים לי מה הכי חשוב, שוב פעם מה הכי חשוב, גם בחמש בוקר, אני זוכרת שזה מאוד מאוד חשוב כל הזמן. תודה. אני רוצה להגיד תודה רבה לבעלי האהוב, שהוא בכלל אביר, ואחרונה לבימאית ולחברה הטובה שלי, רמה בורשטיין. ממש. שמלמדת אותי כמעט כל יום איך מאמינים בטוב ואיך עוברים קיר. אז תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס השחקן הראשי הטוב ביותר, קבלו את השחקן רועי אסף, זוכה פרס אופיר לשנת 2015. ערב טוב, ערב מרגש ויש מתח, אז אנחנו נקצר. מאוד שמח להכריז על המעמדים לפרס השחקן הראשי הטוב ביותר לשנת 2016. קטגוריית השחקן הראשי הטוב ביותר. האם זה אחד מהבאים? נפטרות בגין פציעה, חולי או נכות, אי התאמה מנטלית, קונפליקט פוליטי, דכדוך או דיכאון? בני אבני, להציל את נטע. אין לי כוח לזה. למה? תפקוד קצת חבר'ה. תשתחרר מהבית, מהשגרה. את לא מקשיבה לי. הנמל הזה הוא מקום עבודה. אנשים פה באים לעבוד, להתפרנס. יורם חטב, נמל בית. אתה איש חסר.
אבל בתקופה ארוכה אנחנו עושים טיפולים ו... מוריס כהן, אבינו. לא כל כך מצביע. אשתי אמרה אולי, זה אמרה. אמרנו אולי הרב יכול לתת איזה ברכה, ייעוד. אתם איבדתם את השמחה של רוני. שי אביבי, שבוע ויום. להביא לי עוד פרס. מרשם או משהו. איפה הגברת? הגיע לנו. הגיע לי. תמר נפאר, ג'אנקשן 48. עשרה מבניי, פשעתו קיום בלביום דימוגרף. והזוכה הוא מוריס כהן! אבינו! כנראה שיש אלוהים. אביבי. וואי, וואי. תודה רבה. לא זה, לא זה. תודה רבה, תודה, תודה. אני... מאוד מתרגש. רואי, אתה יכול להחזיק לי, אתה רגיל בזה רגע, תחזיק את זה. תודה רבה, תודה. אז ככה, כן. לא, יש אחד מכתב שאשתי כתבה והעתקתי אחר כך לכתב שלי. שאני אבין מה אני אומר. אז אני מאוד מתרגש, תודה רבה לכם. אז ככה, זה ערב מאוד מרגש עבורי, ובכלל כל התקופה האחרונה מרגשת מאוד. אני בסימן אבינו, אז ברשותכם כמה תודות אישיות. קודם כל, לאבינו שבשמיים. שאני מנסה לראות אותו בכל פעולה בחיי, לאבי ואמי שנמצאים כאן איתי. תודה לכם על היותכם הוריי. בקרוב מאוד, יכול להיות עכשיו אני אבא בעזרת השם. אבינו בעצמי, בזכות האישה שלי, האהובה שלי, חברה שלי לחיים, אשתי רותם, אני אוהב אותך. אני רוצה לומר לך תודה שאת איתי, תודה שאת תומכת, דורשת ומפתחת אותי רגשית ורוחנית, אני אוהב אותך מאוד. תודה מיוחדת וליוצר המציאות שבזכותו אני כאן, מני האיש! הבימאי והכותב של אבינו, שכתב עבורי תפקיד מיוחד ומרגש. תודה, מני. אתה אח שלי, אתה חבר שלי, אני אוהב אותך, ושנמשיך לעשות קולנוע. אמן. תודה לצלם, רם שווקי, הענק, אני אוהב אותך, אחי. תודה לקאסט, לרותם, לחיים זנתי, לאלון דן, דורון בן דוד, הרצל טובי, יעקב זדה, דן מור, יאנה יוסוף, קפה, שאחראי לכל הפעלולים שלי של המכות, תודה, קפה. סליחה שלא ציינתי בכולכם, כולכם נפלאים, זכותכם אני כאן. תודה למשפחת רוזנבאום היקרה! למרק, מיכאל, יונתן, דניאל. תודה לסוכנים שלי, לירון והדס טיכטנשטיין, ליוני דוטן, דיה וכל סוכנות הידידי, אני מעריך את הכל, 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 תודה לכם. למשפחת כהן, אחים שלי, משפחת זיסמן, משפחתי השנייה. תודה, חברי האקדמיה, שבחרתם בי. ואסיים בכמה מילים שמתאימות לימי חודש אלול. אז אבינו שבשמיים, תן שבה בעולם. אבינו שבשמיים, תן שלום בארץ. אבינו, מלכנו, חדש עלינו שנה טובה. תודה רבה לכם, תודה, תודה, תודה.
אהלן, תודה רבה שחזרתם. השנה הייתה פריחה גדולה של סרטים דוקומנטריים. הסרט מיסטר גגה על אוהד נהרין הביא אלפי אנשים לאולמות הקולנוע. הצופים יצאו נרגשים ועם שפשפת. פוטו פארג' המעולה, הנה קובי, כן? שמה שלי יפה. הסרט הזה היה אולי הסרט הדוקומנטרי עם הקידום הכי גדול אי פעם. 60 שנה השלט שלו תלוי בבן יהודה, זה מטורף. החשיבה קדימה. ואני חושב, מה? זה בדיזינגוף? כן, אני טעיתי? איזה דבר קצת. ואני חושב שזה לא מקרי שאנחנו אימפריה של סרטים דוקומנטריים. אנחנו עם שמכור לתיעוד. למה אנחנו מתעדים? כי אנחנו יודעים שבכל רגע נתון הכל יכול להיגמר. המדינה, החיים, התקציב. אם באמת הכל ייגמר השנה, מעניין מה הדורות הבאים יחשבו עלינו, על בסיס הסרטים הדוקומנטריים שהשארנו אחרינו. הם היו שבט של רקדנים עיראקים שגרו בשטחים. זה מה שהם יחשבו. תכלס לא היה להם סיכוי. ועכשיו מאחד הסרטים הדוקומנטריים היפים שיצאו השנה, פרינסס שואו, קבלו את קוטימן והישר מניו אורלינס, אז אמר פרינסס!
גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס על מפעל חיים, קבלו את השחקנית נלי תגר. ערב טוב, ערב טוב לכולם, ערב מאוד מאוד מרגש להעניק פרס מפעל חיים, זו זכות אדירה, במיוחד שמדובר באדם שאני חייבת לו כל כך הרבה. בשנת 1993, כשהייתי בת 10, נכנס אדם לכיתה, לבית הספר היסודי שלי ברמת חן, וסיפר שהוא במאי קולנוע, שהוא עושה סרטים, אז לא ידעתי כמה היום הזה עתיד לשנות את החיים שלי, והוא אמר שיש מבחן בד בסוף הלימודים, ושהוא מחפש מישהי שתשחק ילדה עמוקה בסרט שהוא עושה על אלימות במשפחה. קצת קומית יצאה ילדה עמוקה, אבל הוא קטע בכל זאת. וכך הכרתי את הבן אדם המדהים, דן וולמן, שזה כבוד עצום. כבוד עצום להעניק לו פרס מפעל חיים הערב, בן אדם שגרם לי להתאהב באמנות הקולנוע, בחיידק הבמה, ואני עודה לו על כך עד סוף חיי, ולנימוקי השופטים. דן וולמן, משורר אהבה ונאמנות לקולנוע הישראלי במשך למעלה מ-45 אני מתרגשת, אני מצטערת, במשך למעלה מ-45 שנים. הוא כבר היה שם, בימים שהקולנוע הצעיר שלנו עדיין בחיתוליו, הציצה הרגישות החדשה, אותו זרם קולנועי שניסה לדבר אומנות ולהביא את בשורת הביטוי האישי והבשורה החברתית. הוא עדיין כאן איתנו בשנים של פריחה וסגסוג עולמי של העשייה הקולנועית הישראלית. וולמן הוא אולי היחיד ששרד, השורד האמיתי ממשיך ליצור מדור הנפילים של אורי זוהר, אסי דיין, אברהם הפנר, דוד פרלוב, בעקשנות, בענווה, במבט ייחודי, ומצא את סיפוריו המרגשים, התימוני שפרץ את הדרך, פלוך הרגיש והמרגש, מיכאל שלי, מחבואים, אחות זרה, הביוגרפיה של בן, גיא עוני, וממש לאחרונה, חרדת הבמאי, בישירות ובפשטות, הוא נוגע בנפש גיבוריו, במהות האנושית ובמציאות הישראלית, ועושה זאת מתוך קשיים תמידיים של הפקה והפצה באופן עצמאי ומעורר כבוד. ידו של וולמן בכל, כתיבה, בימוי, הפצה, קולנוע, טלוויזיה, תיאטרון, איש אשכולות אמיתי שלא נח לרגע ותמיד נכון למבצע אומנותי חדש. באופטימיות חסרת תקנה על כל אלה ועל נוכחותו החשובה של וולמן בקולנוע הישראלי, מעניקה לו האקדמיה הישראלית לקולנוע ולטלוויזיה את פרס מפעל החיים לשנה הזאת. דן וולמן. דן וולמן הוא קולנוען עצמאי, פעיל ונחוש, שיצר ויוצר סרטי קולנוע, דרמות טלוויזיה, סרטים קצרים, תיעודיים וניסיוניים. בתחילת שנות ה-70 היה מעורב בהקמת איגוד הבמאים ואף עמד בראשו. וולמן מרבה להסתובב בעולם, להקרין את סרטיו ולייצג את הקולנוע הישראלי. סרטיו הוקרנו בפסטיבלים החשובים ביותר בעולם, כאן, ברלין וונציה, וזכו בפרסים. בין סרטיו שריגשו רבים, התימהוני, מיכאל שלי, מחבואים, רומן זעיר, אחות זרה, גיא עוני. מבקר סרטים אחד אמר עליו, וולמן הוא יוצר טוטלי, היוצר את סרטיו בפשטות ובצניעות. יש בו עיקשות גדולה ובעיקר אומץ לב. אני שמחה להזמין את שושי וולמן, אשתו של דן, לקבל את הפרס. אמרו לי, את עולה, אומרת תודה, לוקחת את הפסל והולכת. אבל מכיוון שצריך כאן תיקון קטן, הסרט האחרון של דני, סיפור אהבה ארץ ישראלי, הוקרן הלילה בסין,
בפסטיבל סרטים, באולם מלא, אז... זאת הסיבה שאני כאן ולא הוא. הוא גם השאיר לכם איזושהי דרשת שלום מצולמת שלא הוקרנה, אז אני מוסרת לכם דש מהלב. אני מתנצל, אני נאלץ לטוס לסין ולהיעדר מן הטקס. אני מאוד נרגש ושמח לקבל פרס מפעל חיים, מודל להנהלת האקדמיה. יש לי קצת בעיה עם העובדה שכל זערורי התהילה נופלים על הכתפיים שלי. אני יודע שלפחות 50% מהזערורים האלו, מן הראוי היה שיפלו על הכתפיים של שושי, שאשתי, שהיא כותבת יחד איתי את התסריטים, היא מייעצת לי בבימוי ויורכת את הסרטים שלי. וכשאני חושב על השחקניות והשחקנים הנהדרים, על כל על האומנים, כל האנשים שעל הסט, אני חושב על זערורים שמגיעים להם, על זערורי התהילה שמגיעים לבני המשפחה ולאנשים שעזרו לי לאורך כל הדרך. אני חושב שבשקלול האחרון מגיע לי אולי 5% מן הפרס. אני חושב שאנחנו, האנשים שעוסקים בקולנוע, שטח שהוא כל כך קשה וטוב, אני חושב שאנחנו ברי מזל, כי זה שטח שהוא גם מחזיר לך הרבה ונותן משמעות לחיים שלך. תודה. נהדר. תודה רבה לשושי וולמן. הבן אדם זוכה בפרס ושולח את אשתו. איזה... האיש יודע לחיות. שושי, אני בסין, תקפצי, תביא מפעל חיים. תודה, נשמה. לצאת. לצאת לקולנוע זה כיף, זה הבילוי המועדף עליי, אקשן, דרמה, קומדיה, אלא אם כן אתה רוצה להיפרד מחברה שלך, ואז אתה הולך לסרט ישראלי. את רואה, החיים הם רצף של בדידות ושכול, אין סיבה להמשיך אותם יחד. השנה נוצרו 30 סרטים חדשים, 30 סרטים, זה המון. זה אומר שצוות שמצלם בסמטאות של יפו צריך לחכות שצוות אחר, של סרט אחר, יסיים. אין דיירים ברחוב הזה, הם סטטיסטים בסחירות. אבל יש דבר אחד בארץ שעוד לא הצליחו לעשות, וזה משאפ של סרטים. זה הולך חזק עכשיו בעולם, היה את בטמן נגד סופרמן, ואת איירון מן נגד קפטן אמריקה, ובארץ עדיין לא עשו וחבל, אז אנחנו החלטנו להרים את הכפפה, והנה כמה הצעות למשאפ. אם ניקח את הסרט הזוכה משנה שעברה, את בבא ג'ון, ואת בריג'י ג'ונס בייבי, ונאחד אותם לסרט אחד, נקבל את בבא ג'ונס בייבי, זה סרט ההמשך של בבא ג'ון, תהיו איתי, הפעם גם הנכד לא מעוניין להמשיך לגדל תרנגולי הודו, ומתאהב בתרנגולת אחת שנראית כמו רנה זלווגר. מסרט האקשן צווי הנינג'ה ומהאסונות של נינה, נקבל את האסונות של נינג'ה. סרט שנגמר אחרי 3 דקות כי הוא זרק לעצמו כוכב נינג'ה בעין. כשהסרט הסודות עם אניה בוקשטיין יפגוש את פרוזן, נקבל את הסודות של אניה ואלזה. בסרט הזה אלזה בורחת מממלכת ארנדל לאולפנה בצפת, ושם היא ואניה מגלות כמה קשה להיות לסביות כשהידיים שלך קפואות. אם ניקח אפוס הוליוודי גדול ואת כל הסרטים של שמי זרחין, נקבל את הסרט בן חור. זה על בן אדם שנולד בטבריה. בואו נעבור. שמי פה, זהו, לא תהיה לי עבודה עכשיו בחיים. בחיים. בואו נעבור לסרט הבא. אם היינו משלבים את שליחותו של הממונה על משאבי אנוש עם שליחות קטלנית, היינו מקבלים את שליחותו הקטלנית של הממונה על משאבי אנוש. זה סרט על פקיד ממשלתי שנשלח מהעתיד לעשות סדר בארכיון של עיריית רעננה. בסוף הסרט הוא מת כאשר הוא צולל לתוך הרמה של טיפסי 101. לסיום, אם נאחד את אסקימו לימון עם הסרט חומות של תקווה, נקבל את אסקימו לימון של תקווה. בסרט הזה, יהודה למומו ובנצי נכנסים לכלא על כל עבירות המין שהם ביצעו בסרטים הקודמים, והופעת אורח מגניבה של איבגי. מקווה שעזרתי קצת שקט, היי, זה לא נאמר. מקווה שעזרתי קצת לתעשייה המקומית, ועכשיו קבלו את תמר נפר ויוסי צברי, מתוך הסרט ג'אנקשן 48, אנמיש פוליטי. Thank you.
بينكم هذا هو الدوكيوم أحي ماني ما بيضا مسعدة عسرع مي باناي فجأة الدوكيوم بإلي بيوم ديموغرافي لك لا أنا مش بولي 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 عربي برباد عربي إنديان عربي مصري مع البكروت غنولي الأحمر عربي التتية لما نقرأ كل ستيكر تاكو من حارف أنا بكتب بالعربي تمنعوني من الراديو لزعتي ستيكر جديد على الشباب أحمد فرلم أحمد لا أنا مش بوليتي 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 فشل أنا عربي תרשום, אני ערבי. מספר תעודת הזהות שלי הוא 50,000. יש לי 8 ילדים, והשני יבוא אחרי הקיץ. זה מכעיס אותך? תרשום, אני ערבי. תרשום, גם אני ערבי. אבל בניגוד לדרוויש מחמוד, אני ערבי מן אל יהוד. תרשום, גם אני ערבי, ערבי מקולל, מקולקל, מבולבל, ועברתי דרך שלל זהויות עד שהחלטתי מה להיות. יהודי ערבי עם שאיפות משיחיות, הקוזק הנגזל שבוכה באנגלית על טיהור אתני במדינה היהודית. תרשמו, אנחנו ערבים, ערבים שלא למדו את הז'רגון. ערבים שלא מסלסלים ברבעי טון ולמרות שאנחנו חיים בין מצרים ללבנון ממשיכים להאמין ללא שום היגיון שאנחנו באירופה לא במזרח התיכון מדברים על שוויון דו-קיום וחירות וחופש של דת וחינוך ותרבות אך פוחדים ומתעלמים באופן עקבי מהמקף שמחבר בין יהודי לערבי נלך כמו שאנחנו في طريقين مختلفين אהובה בת חורין ומשורר נאמן لنذهب معا נלך ביחד ولنكن בשתי דרכים שונות طيبين נלך כמו שאנחנו מאוחדים ונפרדים נלך ביחד ונהיה לאנשים טובים אנא מיש פוליטי אנא מיש פוליטי אנא מיש פוליטי גבירותיי ורבותיי להענקת פרס הסרט העלילתי הקצר הטוב ביותר לשנת 2016 קבלו את השחקן שי אביבי היי אני הסכמתי להגיש את הפרס הזה משתי סיבות א' קראו לי שחקן ובית יהיה את הרגע הקטן הזה, הוא יגיע, שבו אני אחזיק את הפסל, יש להעביר אותו הלאה. איזה כיף, איזה חגיגה הזאת! המועמדים והמועמדות בקטגוריית הסרט העלילתי הקצר הם, הן! קטגוריית הסרט העלילתי הקצר הטוב ביותר. תקשיב. אני צריכה שתגע בי. אנא. אשת השגריר. Nice, huh? This is the center of Tel Aviv, all this. Pick up, man, אני רוצה. גבולות. אוקיי, קדימה, חברים. אוקיי, אביב, תתמקם בבקשה מעל מאיה.
בסדר? כן. We care about our children, כן? Okay? This is why they live in the bunker. ולתפארת מדינת ישראל. שלום, שלום, שלום. Look how sweet and authentic they are, מיומנו של צלם חתונות. נעלת כתגת אהבה. זרי, ינת שדסתקנו. נע במדסת פנטה בננת אנדזי לתצ'גרנו? עם הפנים לקיר. הסוסת עמד כזמד תלייתן דנורץ'. אנדזי דסיילן. והזוכה או הזוכה. אנא. מפיקים לאה טוניק, אור סיני. טוב, לא הכנתי כלום כי חשבתי שזה מזל רע ואני לא יודעת לדבר, בגלל זה אני רוצה לעשות סרטים, אז אולי נשתוק שנייה ואני אעכל את זה. אני רוצה לקרוא ליבגניה דודינה. שהיא באמת 80% מהסרט, אם לא 99. אני רוצה להגיד שלמדתי, הדבר הכי גדול שלמדתי בסרט הזה זה שפשוט להיות כנים, להיות כנה ולהקשיב לאינסטינקטים, וזה פשוט השיעור הכי חשוב. ותודה לחברי האקדמיה. ותודה ענקית לאנשים שנמצאים פה, שבלעדיהם אנה לא הייתה קיימת. אז קודם כל, יבגניה דודינה המדהימה, שמבחינתי זכיתי בלוטו כשהיא הסכימה לשחק בסרט שלי, ולאה טוניק, המפיקה המדהימה, שהייתה איתי מאז שהתסריט היה בשלבים הכי ראשונים שלו, וסער מזרחי, הצלם המוכשר והרגיש, שעשה איתי גם עבודה מדהימה, ונוי ברק שלא פה כי היא ילדה לפני שבוע, עורכת המדהימה שלנו. חוץ מזה אני אגיד תודה לסם שפיגל ולרנן שור, וכמובן יש עוד מלא אנשים שעבדו איתי על הסרט הזה, וזאת הייתה עבודה ענקית, אני לא יכולה להגיד תודה לכולם, אבל אני כן אגיד למשפחה המדהימה שלי, לאבא שלי שהוא החומר ואימא שלי שהיא הרוח והשראה, ולאחים שלי יאב ואיה ודנה ושלומי ומתן ומריה. אני אוהבת אתכם. עוד משהו? אני רוצה גם להודות לכל אנשי הפייסבוק ואנשים, סתם האנשים שעוזרים למפיקים כמוני, מפיקים סרטים דלי תקציב וסטודנטים, לעשות את הסרטים בהצלחה. הם מתנדבים, משתפים ובאים בחינם לעשות כל דבר שצריך, ולהם התודה האמיתית. תודה רבה לחברי האקדמיה על הבחירה, ובאמת לסם שפיגל שמביא כל כך הרבה כישרון לקולנוע ישראלי. ולבנות. ולסער. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הסרט התיעודי הטוב ביותר עד 60 דקות לשנת 2016, קבלו את הצלם והיוצר זיו קורן. ערב טוב לכולם.
יש אמרה שאומרת שתמונה שווה 1,000 מילים, ואני אוסיף אומר שסרט דוקומנטרי טוב שווה עולם ומלואו. אני חושב שזה אולי אחד הדברים החשובים שאנחנו יכולים להנחיל לדורות הבאים, ואני שמח הערב להגיש את הפרס של הסרט התעודי עד 60 דקות. אנחנו נראה את המועמדים הם. קטגוריית הסרט התיעודי עד 60 דקות הטוב ביותר. אל תוך הרשת האפלה. ממשלות או בנקים מרכזיים. מה היה קורה אם היינו לוחצים על הכפתור האדום? כאוס טוטלי או התחלה חדשה? כיף, בלכול, אני אוהב. בית האילמת. מה, זה אוכל? זה, אני אוכל. מוות בבאר שבע. Sounds like a train to me. שבוע 23. Or like a road. But there is no train and no road here. I don't know. אני פה פעם ראשונה צועק. כי מרשים לי ומותר לי. שלושה אחים ומערה. אנדריה! בובי, אני לא יודע למה. מה דעתך על מזג האוויר? בובי, אני לא יודע למה. אני לא עושה לעצמי פסיכואנליזה. זה נורא מפריע לי שאתה צועק. והזוכים, זוכה, זוכות, הם. מוות בבאר שבע. המפיקים, אסף סודרי וטלי שמש. תודה רבה, רבה לחברי האקדמיה שבחרו בסרט הזה. תודה ליס דוקו, שותפים אמיצים שלנו לדרך ארוכה. אני רוצה להגיד תודה לשבעה אנשים שהשתתפו בסרט הזה ופתחו את הלב, אנשים שהיו לפני שנה כמעט בפיגוע בבאר שבע, פיגוע נוראי. אני רוצה להודות למשה כוכבי, רונן כהן, לי לוי, וואו, כל כך הרבה אנשים, אמי. חוסני, קומבז, יותם לוגסי, ששיתפו אותנו ברגע ממש ממש קשה ונוראי, ולאימא של חייל אחד שנהרג בפיגוע הזה, אפרת לוי, שאפשרה לנו להשתמש בחומרים מאוד מאוד קשים. זהו, ממש תודה רבה, זה לא מובן מאליו, תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס התסריט הטוב ביותר, קבלו את הבמאי והתסריטאי, אבי נשר. ערב טוב, כיף להיות כאן. מאוחר ואני אקצר, רק שמכיוון שרק תסריטאי אחד עומד לזכות בפרס, והיוצרים האחרים הנפלאים לא יזכו, אני רוצה לומר משהו לפני זה. מכל המקצועות והאומנויות המשויכים לעשיית סרט, תסריטאות זו האומנות הכי בודדת, הכי פגיעה והכי נואשת. כי תסריט מתחיל בחלום גדול, בחזון קולנועי, אבל הסיכויים שתסריט יבשיל לסרט הם לא גדולים בלשון המעטה. ואצל רוב התסריטאים שאני מכיר, יום כתיבה מתחיל בשעה או שעתיים של התמודדות עם הפחד המשתק נוכח שברון הלב הכל כך אפשרי. אז אני לוקח רגע להצדיע לכל המועמדים והמועמדות לפרס התסריט, כי בלי קשר למי שיזכה כאן, עצם עשיית הסרט וההגשמה של החלום זה כבר פרס והם כולם מנצחים בעיניי. אז בראבו לכם חברים.
המועמדים והמועמדות בקטגוריית התסריט הטוב ביותר, הוא, היא, הם. קטגוריית התסריט הטוב ביותר. אולי אם אתה מתעקש, אז אולי בעצם כולנו דור שלישי לשואה. אולי. איתן גרין, חדרי הבית. אצל עידו גם אבא וגם אמא הם דור שני, וסבא שלו אפילו מת באושוויץ. באמת? כל הכבוד לעידו. אסף פולונסקי, שבוע ויום. תגיד, יכול לשאול כאן שאלה? למה אתם כבר מפנדים של ההורים שלי? ההורים שלך זונות, זולר. אמא שלך אפס ואבא שלך כלבה. ארז תדמור, שלמה אפרטי, נמל בית. היום אני בחוץ, אני לא יכול יותר. מני האיש, אבינו. זה פעם של כסף. היום אני לא יכול, אתה לא מסוגל יותר להביץ לאנשים, לא מסוגל יותר לגבות כספים, לא רוצה, די, חלס, לא בא לי, בא לי לעזור לחיים שלי, לעבודה שלי, להובלות שלי, חלס. עילית זקצר, סופת חול. באמת? אל תתחיל. אתה יודע מה זה בין כלב זאב לבולדוג? מה? הלפת? ערן קולרין, מעבר להרים ולגבעות. אני מתחתנת. עם נסיך חלומותיי, שעדיין לא זכיתי לפגוש. רמה בורשטיין, לעבור את הקיר. תגידי, את על משהו? אוקיי. אמרנו שהם כולם מנצחים, אבל כאן כתוב רמה בורשטיין. תודה רבה רבה רבה. אני באמת לא הכנתי כלום. אני גם קצת מאמינה שזה מזל רע. וואי, זה ממש הפתיע אותי. אני רוצה להגיד קודם כל, לפני הכל, לפני התודות, שזאת שנה מדהימה, שכל מי שזוכה פה בפרס זה פשוט מדהים, כי זה יבול מאלף. אז ממש, קודם כל, תודה. מדהים. אני רוצה להודות קודם כל לבורא עולם ואחריו למשפחה הנפלאה שלי, לבעלי אהרון ירון בורשטיין, לילדים שלי, ואני רוצה להודות לשותף המלא שלי אסף אמיר ונורמה הפקות, לתמי ולשיר ולהדר שפרן, ולכל הצוות, ולעורכת שלי, ליעל חרסונסקי, זה כל אחד ואחד מהם, זה פשוט אין לתאר את האחוזים שלהם בהכל. לקחת את התסריט, מה שזה לא יהיה סרט, לעשות ממנו את ההילולה שהם עשו. ולשחקנים שלי, שבלעדיהם זה פשוט הזוי בכלל לחשוב, מיכל הייתה כמו איזה מין דמות הזויה, ופתאום היא נהייתה נועה קולר. ולמיכל קורן, המלהקת שהיא גם השראה, תודה לכולם, ממש תודה. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הבימוי הטוב ביותר, קבלו את במאי הסרט בבא ג'ון, זוכה פרס אופיר 2015, יובל דלשד. טוב, הייתי פה שנה שעברה ולא הייתי פה. רק עכשיו אני מרגיש את העוצמות של הרגשות, וזו חוויה מדהימה לראות את זה עכשיו משם. מתחיל, כי אני יודע כמה שלחוצים פה אנשים, וואו. והמועמדים והמועמדות בקטגוריית הבמאי הטוב ביותר הם
קטגוריית הבימוי הטוב ביותר. אסף פולונסקי, שבוע ויום. מני האיש, אבינו. אתה הבנת איך זה עובד? הם תמיד יגדו לך מחר. מחר אני אשלם. אל תאמין לאף אחד, הבנת? קח מה שאתה יכול, שבור להם את הכל. قول لهم اني ما راح اتجوز منير ايليت زكتر سوفات خول انت بتسوي لي بقول لك عليه فهمتي هنحين روحي ديري بالك على خواتك ايران كوليرين ما عبر لهريم ولجباوت יגיד לשימי, ושימי יגיד לך. רמה בורשטיין, לעבור את הקיר. תגיד לך. פרס הבימוי. הטוב ביותר מוענק לאילית זקצר. הלב שלי מלא, מלא, אני לא יודעת אם אני יכולה להכיל יותר מהערב הזה. אני אהיה לא מקורית ואני גם אגיד שלא הכנתי כלום. קודם כל, תודה לכם. כל החוויות של ההקרנות וכל החודשים האחרונים וכל מה שעברתי עם האקדמיה היה כל כך מחמם את הלב. ואני רוצה להגיד לכם תודה על כל זה, על הכל, באמת, תודה רבה רבה רבה. רבה לכל חברי האקדמיה, תודה. אני רוצה להתחיל ולהגיד תודה רבה למפיקים שלי, חיים ואסתי מקלברג, שהם לא באמת המפיקים שלי, הם המשפחה שלי והחברים הכי טובים שלי והשותפים הכי טובים שיכולתי לבקש לדרך הזאת. ואנחנו יצאנו לצילומים של הסרט הזה בלי מספיק כסף, אבל הם פשוט החליטו שאני מוכנה ושלא אכפת להם מכסף ושהגיע הזמן ושהם יגשימו כל משאלה שלי ולא אכפת להם מה התקציב, והם עשו את זה. לא היה דבר אחד ששמעתי עליו לא, ולא היה שום דבר שרציתי או ביקשתי ששמעתי עליו את המילה כסף, פעם אחת לאורך כל הדרך הזאת, וזה גם כלל את זה שהם הקיפו אותי בצוות הכי מדהים שיכל להיות, שפשוט עשה בדיוק אותו דבר. זה היה רימת אנשים, שכל אחד מהם לקח על עצמו מחלקה שלמה, כי לא היינו הרבה ועבדנו בתנאים קשים וצילמנו בלוקיישן וצילמנו מעט, ואני לא יכולה לתאר לכם כמה כל אחד מהם נתן מעצמו, אז אני לא יכולה למנות אתכם אחד אחד כי הם התחילו לנגן את המוזיקה, אבל הצוות שלי, אני אוהבת אתכם, אני גאה להיות חלק במשפחה הזאת סופת חול, ואני לא יודעת איך אני אעשה סרט אחרי אי פעם אם לא קופי פייסט בדיוק לאותו צוות לסרט הבא, אז תודה לכם. קאסט שלי, למיס ורובה והייטם וג'לל
והילדות המדהימות, מאי ודיאמנד וחדיג'ה ואלהם, אתם מדהימים, מדהימים, והיה לי כל כך כיף, ותענו כל רגע של עבודה איתכם, תודה שעשיתם איתי סרט, תודה. אני רוצה להגיד גם תודה למאיה דרייפוס, במיוחד, העורכת הסריט שלי, שתכלס סחבה אותי ביד שנים, שאמרה עליי, לא נתנה לי לוותר, לא נתנה לי שנייה אחת לא להאמין בעצמי, והובילה אותי למקומות מקצועיים שלא חשבתי שבכלל יש בי, אז אני מעריצה אותך ואת גאון, תודה. תודה לאימא שלי, שגילתה לי את העולם הזה של הבדואים, וגם הייתה שותפה מדהימה לאורך כל הדרך, ותודה גם לאבא שלי ולאחותי על התמיכה, הם פה, אני מסתכלת עליהם, היי. ותודה האחרונה והכי חשובה לבדואים, שפתחו לי את הלב ואת הנשמה ואת הנפש ואת הסיפורים ואת הבתים שלהם, ואני כל כך גאה שאני חלק מהחיים שלהם והם חלק מהחיים שלי, וזה שינה אותי לנצח. וזהו, תודה רבה לכם. מתוך הסרט הרמוניה, קבלו את היצירה יצחק וישמעאל, האיחוד. גבירותיי ורבותיי, להענקת פרס הסרט התיעודי הטוב ביותר מעל 60 דקות לשנת 2016, קבלו את העיתונאית אילנה דיין, מגישת עובדה. יש משפט אחד במחזמר המילטון, משפט אחד שאומר ג'ורג' וושינגטון, מאבות האומה, לשר האוצר שלו, אלכסנדר המילטון. הוא אומר לו ככה, There are three things you don't get to decide. Who lives, who dies, who tells your story. זה משפט מקסים, אם כי לא מדויק. הקברניטים שלנו כן מקבלים החלטות של חיים ומוות, אבל את הסיפור
אנחנו מספרים. האנשים שעושים קולנוע דוקומנטרי, האנשים שמתעדים את המציאות, אפילו אלה מאיתנו שעושים עיתונות. וצריך לומר את זה בכל רם, גם לשלטון הכי חזק, גם לשרה הכי נחושה. אתם לא מחליטים מה הסיפור שמספר. לא באמצעות הכסף שלכם, לא באמצעות הצנזורים שלכם, ולא באמצעות עושי דברכם. וכשרוחות רעות מנשבות, אנחנו נצלם אותן ונספר אותן. כשסכנה מרחפת מעל כל מה שיקר לנו, מעל האנשים והמיעוטים הכי חלשים, ומעל היחידים ששומרים עליהם, כשסכנה מרחפת מעל התקשורת החופשית ובית המשפט העליון, כשזרמי העומק מאיימים, זו לא רק שעת העיתונאי, זו שעת המתעד, שעתם של היוצרים הדוקומנטריים, כמו אלה שנמצאים איתנו כאן היום, אלה שיצאו, אלה שיצאו לספר את סיפורו של מפעל ההתנחלויות ושל מוזיקה שחוצה יבשות, של האומן ששינה את פני המחול שלנו והסטודיו שפעם צילם את כולנו, ושל הבן שלא מפסיק לאהוב את אמא שלו עד ימיה האחרונים. הם ממשיכים, הם ימשיכו לספר את הסיפור הישראלי בכישרון וגם באומץ לב. והמועמדים לפרס הסרט הדוקומנטרי הטוב ביותר מעל 60 דקות הם. קטגוריית הסרט התיעודי מעל 60 דקות הטוב ביותר. המתנחלים. אני מתנחל, כן. אוהב את האדמה הזאת ומקווה להיות קשור אליה עד שאני אקבר בתוכה. מיסטר גגה. Dance started in my life as long as I remember myself. Not as a career, but it's something that I love, something that turns me on. Je ne suis pas rappelé mon âge. Tu as 94 ans. עד קצה הזריחה. Bien arrivé. Alors quel comportement devrait avoir envers une vieille personne? Ouais. Normal. איך אני ניגש לאדם שלא מדבר עם אבא שלי כבר 30 שנה? זו הפעם האחרונה שעמדתי לידו. אני הילד בחולצה הירוקה שמחפש את תשומת הלב שלו. מאז ועד היום לא דיברנו. פרינסס שואו. והסרט הדוקומנטרי הטוב ביותר מעל 60 דקות הוא פרינסס שואו. המפיקים לירן עצמו, סטיב אכטון, הבמאי עידו הר. וואו, קודם כל, תודה אילנה על הדברים שאמרת. וואו, אני ממש מתרגש. I'll do it in Hebrew. No. תודה לחברי האקדמיה. זו שנה אדירה לקולנוע התיעודי, וזה כבוד גדול להיות עם סרטים כל כך משובחים. פרינסס שואו זה סרט על חיבור בין אנשים ועל הכוח של יצירה לרפא את הנפש. אני רוצה להודות לאנשים שהיו איתי בסרט, קודם כל ללירן עצמו, השותף שלי.
המפיק המופלא והמסור שנמצא בחול ולא יכל להגיע, ליס דוקו, לקרן החדשה, מפעל הפיס, קופו, כל מי שתמך, לבתי הקולנוע, לסינמטקים, לבתי הקולנוע המסחרים, סינמה סיטי, בית ציוני אמריקה, שהכניסו אותנו ואת הקולנוע הדוקומנטרי והאמינו בנו, לעשרות אלפי הצופים שהגיעו לחבק את הסרט, לאנשים היקרים שעבדו איתי, אני מקווה שאני לא אשכח, לשלי בן שחר, לסטיב, ג'ואל, רותם, יואב, אדס, ענת, בועז, לניצן אופיר, שבלעדי הסרט הזה לא היה קורה, לבן שלי אורי, הנשמה שלי, וכמובן לסמנטה, פרינסס שואו, וקוטימן שהלוואי והוא יבוא. הסרט... הסרט הוא אתם, תודה גדולה על ההשראה האדירה שנתתם לי ולעוד המוני אנשים בכל העולם, אני אוהב אתכם, תודה רבה. תודה. היי. למה אילנה דיין לא נשארת איתי, שנעשה משהו משותף, יצירה משותפת של עיתונות חוקרת? זה משעה שעת. ועכשיו רבותיי, רגע. זה שכפץ? מה זה? חבר'ה, זה אנחנו בין חברים. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, לרגע השיא של הערב, תפתחו את הטוויטר והפייסבוק, תכינו את הפוסטים, כי אני עכשיו רוצה להזמין על הבמה את שרת התרבות והג'ודו, מירי רגב! גם ערד זה משהו. זה משהו רציני גם. זה אפילו משהו רציני, לא? שימי רגע. קודם כל שלום לך. שלום גם לך. עכשיו, אני יודע שלפעמים את נואמת ויש אי-הבנות. אז החלטתי לעזור ולתרגם לקהל את כל מה שאת אומרת. בסדר, מבחינתך? הולך. נעשה את זה. זה עבר את האישום שלך על אסרי, אני רואה אותך מבסוט. בבקשה. לך הוא לא עשה את זה, אה? אוקיי, סגרנו. ערב טוב לחברי האקדמיה, ליושב ראש האקדמיה, במאים, יוצרים, שחקנים, לקהל ולצופים בבית. ערב טוב שמאלנים. מסתבר שצדקת. בבקשה. משרד התרבות בראשותי שם לו למטרה לקדם את היצירה המקורית ואת היוצרים הישראלים ולהבטיח צמיחה של מגוון קולות בחברה הישראלית. שקל לא תראו ממני. טוב, גורי. מה? אני יכולה להתחיל, נו, בבקשה, מערב ארוך. סליחה, בבקשה. אפשר בבקשה. להמשיך? בבקשה, בוודאי. אני מתחייבת שהמדיניות אותה אני מובילה לצדק תרבותי, לחיזוק הפריפריה החברתית והגיאוגרפית, תביא לתמורות בעולם התרבות, בעולם הקולנוע, בתקציבים וכמובן גם בקרנות הקולנוע. מה עם חגיגה בסנוקר 2? למה לא לעשות סרט כזה? מה קרה? די, גורי, מספיק? די. סיימנו? כן. מירי רגב, גבירותיי ורבותיי, בבקשה. אני רוצה, לפני שאני אתחיל לנאום את הנאום שהכנתי, להסביר מדוע יצאתי במהלך הטקס. יש לי הרבה סבלנות לאחר.
אבל אין לי סובלנות לדרוויש ולכל מי שרוצה לחסל את עם ישראל. דווקא להתחלה של השיר, תרשום אני ערבי, בוודאי כולנו מסכימים. אבל בסוף השיר, שאומר אני אוכל את הבשר של כולנו, של העם היהודי, לזה לא אני ולא אתם צריכים להסכים. עם כל הכבוד לכם. על זה נלחם הערב ראש הממשלה בנאום שלו באום, על זה הוא נלחם. זה שקר, זה יישאר שקר גם אם יכתוב הודעתם מאוד מוכשר. לזה, כפי שאמרתי, אף אחד לא יסכים, וגם לא אני, ותירגעו, זה לא יקרה. ועכשיו, מי שרוצה מוזמן. ועכשיו אני עוברת לנאום לפני חלוקת הפרסים. יש לי גם להגיד הרבה מאוד דברים על אילנה העיתונאית ועל העובדות שהעיתונאים מדייקים בהם, אבל זאת לא הבמה. אני לא יכולה לדמיין את חיי בלי קולנוע. הפרס חשוב, אבל לא הכי חשוב. זאת הזדמנות לקרוא לקהל לצאת לראות קולנוע ישראלי, קולנוע משובח מאוד. בחרתי לפתוח במילים המרגשות שנאמרו רק לפני שנה על במה זו על ידי רונית אלקבץ, זכרה לברכה, שחקנית ויוצרת גדולה מהחיים, שהערב חסרונה מורגש וכואב עוד יותר מתמיד. בזמן שחלף מאז לכתה, זכינו להנציח את דמותה של רונית בביתן הישראלי בפסטיבל כאן, וגם באולם המיוחד שנחנך לזכרה השבוע במסגרת יום הקולנוע. ידידי ראש עיריית אשדוד יחיאל לסרי, תודה רבה לך על האירוח. אתה צריך להוכיח את עצמך בשנתיים הקרובות, אחרת אנחנו עוברים לעיר אחרת. אני בטוחה שתעשה את זה. ידידי ממלא מקום ראש העיר גבי כנפו, ידידיי משה ולאון אדרי, פנינה וסולי היקרות, ידידי יושב ראש האקדמיה מוש דנון, מוש דנון יושב ראש מועצת הקולנוע, רק אצלנו טועים, אצלכם אף פעם לא טועים. לפחות אצלנו, יושב ראש מועצת הקולנוע, ידידי פרופסור דוד אלכסנדר, מנכ"ל משרד התרבות יוסי שרבי, ראש מנהל תרבות גלית ובא ששו, נציגת מפעל הפיס, מנהלי קרנות הקולנוע, וכמובן היוצרות, היוצרים, המועמדים והמועמדות לפרסי אופיר. גם אנחנו, כל אחת ואחד מאיתנו, לא יכולים לדמיין את חיינו בלי הקולנוע. הרגע באור כבה, אנחנו מתמקמים לנו בכיסא מול המסך הגדול, הופך את כולנו לקהל מאופנת באולם חשוך. אנחנו מניחים לשעה את בעיות היומיום, צוללים לעולמות חדשים, הופכים לחלק מהסיפור, מהעלילה, אוהבים, מתרגזים, מתרגשים ואף מוחים דמעה. בקסם הגדול הזה, אתם, המועמדות והמועמדים לפרס, זכיתם להיות שותפים. הבאתם לעדשת המצלמה את החלומות שלכם, והענקתם לנו את ההזדמנות להיות שותפים בעולמכם, לפגוש על המסך הגדול את השאלות, התקוות והמקומות שמהם צמחתם. המפגש המרגש הזה בין קהל, יצירה ויוצרים הוא בעיניי הפרס הגדול מכולם.
עיון ברשימת המועמדות והמועמדים מגלה מקבץ מדהים של סרטים המייצגים פסיפס ישראלי חברתי מגוון והשתקפות של מורשות ומסורות תרבותיות שונות. אלו בדיוק הכיוונים שאני מבקשת לחזק מיום שנכנסתי לתפקידי כשרת התרבות. אני גאה על כך שהצלחתי להגדיל את תקציב התרבות לשיא חסר תקדים, מה שיביא לבשורות חדשות גם בתעשיית הקולנוע. תוספת התקציב תסייע לנו להנגיש את הקולנוע לכל חלקי הארץ, להשקיע ביוצרות וביוצרים בפריפריה, כפי שאנחנו עושים במסגרת מיזם הקולנוע האזורי בדרום שיוקם בשנה הקרובה. אמשיך לפעול ליצירת הסכמים עם מדינות חדשות כמו הודו, יפן וסין. בנוסף, אנו פועלים בימים אלו להרחבת הביטן הישראלי הרשמי בפסטיבל קאן שיערך בחודש מאי הקרוב, ואני מקווה שכל שגריריו של הקולנוע הישראלי יצליחו לאחד כוחות ולהקים יחד ביטן כחול לבן אחד שיציג לעולם את סיפורה המרתק של החברה הישראלית. מכובדיי, טקס פרסי אופיר מעניק לנו הזדמנות להביט בתמונה הרחבה של תעשיית הקולנוע שלנו ולראות לצד ההצלחות הרבות שציינתי גם את הסוגיות המצריכות תיקון. בחודשים האחרונים אני מקבלת פניות מיוצרים ויוצרות שמספרים בכאב על יחס מפלה שהם מקבלים מקרנות הקולנוע. גם ביום הקולנוע שנערך השבוע, בתחילת השבוע, פנה אליי בכיר בתעשייה, ואני מצטטת, הקרנות חוסמות אותנו. הטענות הקשות הללו מגיעות אליי מבבאים, מתסריטאים ומשחקנים מנוסים שדלתות המימון נסגרות בפניהם. ואני שואלת את עצמי, מי הם אותם לקטורים ומנהלים שקובעים איזה סרט ראוי להפקה ואיזה לא? האם אנשי הקרנות, כמו גם אנשי האקדמיה לקולנוע, שבוחרים את הסרטים הטובים ביותר, אמנם מייצגים קשת נרחבת של דעות חברתיות? או אלו... או אלו אותם אנשים שמייצגים את אותה הגמוניה או את אותו מעגל חברתי מצומצם שחבריו מבטאים ריחוק מציבורים שלמים בחברה הישראלית? מה עלינו לעשות כדי לוודא שתהליך הבחירה של הסרטים שיזכו למימון מתבצע בצורה עניינית, שקופה ומקצועית, תוך הצגת משוב ונימוקים מלאים בפני אותם יוצרים שסרטיהם נדחו על ידי הקרנות? אני מחויבת לשאול את השאלות, האם אנחנו נותנים הזדמנות אמיתית גם ליוצרות ויוצרים צעירים מוכשרים אני לא ארד מפה עד שאני לא אסיים את דבריי, למרות שיש פה הרבה גרבוזים ועוס אורשרים. לא יעזור לכם, לא יעזור לאליטה, אני לא ארד עד שאגיד את דבריי. אני מחויבת לשאול, רגע, רגע.
אני מבקש אתכם, בבקשה רבה. יש כאן התנגחויות מיותרות, יש כאן התנהגות לא לעניין. אפשר להגיע לחילופי מילים, לחילופי דעות והכל. יש לנו אורחת, אני מבקש לכבד את האורחת. בואו נסיים את הטקס הזה. בבקשה. זה לא מועיל, כל פרובוקציה לא תועיל משום צד. משמיעים דעה אחרת משלכם והיא תושמע כאן בקול ובעוצמה. איזה ערב תרבותי של קבלת האחר. אתם פשוט מדהימים וצפויים כל כך. אני אמשיך את הנאום שלי ואני אגיד מה שאני אגיד. עמדתי שונה מעמדתכם או מחלק מהאנשים שיושבים כאן, ואין שום סיבה שתסתמו לי את הפה. אני מחויבת לשאול האם אנחנו נותנים הזדמנות אמיתית ליוצרות וליוצרים צעירים ומוכשרים שיצאו בשנים האחרונות מבתי הספר לקולנוע. מה אנחנו עושים? צוין. מה אנחנו עושים כדי להבטיח שבשנים הבאות נראה יותר ויותר צעירים וצעירות מגשימים את החלום ומגיעים למעמד המכובד של פרסי אופיר? הערב אני אומרת בצורה ברורה, הקולנוע הישראלי לא יהיה מועדון סגור. אני כאן כדי להבטיח הזדמנות הוגנת לכולם, ליוצרים וליוצרות הרבים, אם תרצו, השקופים של תעשיית הקולנוע, החולמים, הכותבים, היוצרים, אבל אינם באים לידי ביטוי. המציאות הזאת תשתנה. בשביל לעשות זאת עלינו להרים את המסך ולפעול לכך שבמוקדי קבלת ההחלטות יובטח ייצוג הולם לכלל קשת הדעות, התרבויות והמגזרים. היא תשתנה גם בזכות הגדלת התקציבים, ואני מתחייבת לפעול להרחבתם כבר בדיונים על הסכם הקולנוע שיתחדש בשנת 2018. על מנת ליצור שינוי אמיתי, אנחנו מחויבים לשנות גישה ולעבוד בשיתוף פעולה, להסיר חסמים ולפתוח את השערים לכולם, ובין השאר בכוונתי להביא להגבלת תקופת הכהונה של מנהלי קרנות כמו בכל מוסדות התרבות. רענון של תפיסות חדשות, אנשים חדשים, רק יועילו לקולנוע הישראלי. לכן אנחנו נבחרים כל 3-4 שנים. בהחלט נכון, היא הנותנת. אני בטוחה שאם נבצע את השינויים הללו, כל הצדדים ירוויחו. הנזכר העיקרי יהיה הקולנוע הישראלי, שמגיע לפסגות גבוהות ביותר. שהוא מגוון, רלוונטי, מחובר לשורשים שלו ומבטיח ייצוג שוויוני
והזדמנות שווה לכולם. זהו חלק בלתי נפרד מצדק תרבותי אמיתי, צדק שאני גאה לפעול למען מימושו. אני מאחלת לכולנו שנה טובה, שנה שנהיה טובים אחד לשני, שנפרגן אחד לשני, שנקשיב אחד לשני. שנקבל דעות אחרות, גם אם אתם לא מסכימים איתם. אמרתי מתחילת דרכי, כל מי שמעוניין לבוא, לשוחח, להשמיע, אנחנו פה להקשיב. בסופו של דבר, אני מקבלת החלטות אחרי שעשיתי דיונים רבים, עבודות מטה, וההחלטות שאני מקבלת, הן יחויבו ומחייבות את כל מוסדות התרבות. חג שמח וגמר חתימה לכולכם. להענקת פרס הסרט הטוב ביותר תצטרף אל הבמה חברת מועצת הפיס לתרבות ולאומנות אבתיסאם רענה. مساء الخير חברות חברים, תשבו בבקשה. אני מאוד מבקשת, אני רוצה שנפרגן לעצמנו, נפרגן לתרבות שלנו, נפרגן לקולנוע שלנו, נפרגן לאדם שבתוכנו. שבו, אנחנו אנשים מתורבתות, שבו בבקשה. בואו נכבד את המקום שאנחנו נמצאות בו, זה הבית שלנו, זה בית הקולנוע. בבית הזה, ביצירה הזאת, אנחנו מיישרות קו, אנחנו מסתכלים לאנשים בעיניים, אנחנו מכבדים אחד את השני, אנחנו מקשיבות אחד לשני, אנחנו אוהבים אחד את השני, ערביות, יהודיות, לסביות, הומואים, מזרחים, אתיופיות, רוסיות, חיות, כלבים, חתולים, אנחנו אוהבים את כולם. המקום הזה הוא מקום לכולנו. המקום הזה הוא שייך לכולנו. מחמוד דרוויש אולי רוצה לאכול את בשר היהודי. אני ערבייה ותרשימי, אני גם ערבייה ואני לא מעוניינת לאכול בשר של אף יהודי, חוץ אולי מבעלי בועז. הטקס הזה מהמם. היצירה שלנו שווה. אנחנו אוהבות קולנוע. אנחנו מספרות סיפורים. לפעמים אנחנו גורמות לכם לבכות. אנחנו גם יודעות לעשות לכם צחוקים. אנחנו עושות סרטים. אנחנו מדברות אליכם. זה הבית גם שלי. אני נולדתי בפרדיס, לפרידיס, כפר ערבי, מוסלמי, משפחה כזאת קטנה, אבל מדהימה, לימדה אותי לאהוב את האחר, לחבק את האחר, לא כיהודי, לא כהוא פלסטיני, פלסטיני אולי, אבל בקטנה, לימדו אותי לחיות זה לצד זו, כאדם, כי אנחנו מאמינים בחירות, בחירות של האחר. חברות וחברים, בואו נחגוג את העשייה שלנו, את הפמיניזם שלנו, את הנשיות שלנו, את הכוח שלנו. אנחנו תמיד נלחמנו על הבית שלנו כשמאיימים עלינו. מי מאיתנו לא יצא להפגנה? על הבית, על היצירה, על התקציבים, על התרבות, על הקולנוע, על התיאטרון, על הספרות, על הכל. אני פה עומדת כנציגה של מועצת התרבות של מפעל הפיס, אבל אני יוצרת כמוכם, קמה בבוקר ועובדת. חודשים בלי משכורת. אני לא מתרפקת הדלתות של לא משרד תרבות ולא אף אחד. אני לא מאמינה באלוהים, אני מאמינה באדם, אני מאמינה ביצירה. בכולנו זה נמצא. חברות וחבריי, אנחנו נסיים את הערב הזה באהבה גדולה,
ובגאווה גדולה. אם מישהו יאיים לנו על הבית, אנחנו מאוד יודעות להילחם על הבית שלנו, שזה הקולנוע. אז אני במעמד זה רוצה להעניק, לא להעניק, גם, המועמדות והמועמדים בקטגוריית הסרט העלילתי הטוב ביותר הן או הם. קטגוריית הסרט העלילתי הטוב ביותר. הלו! אבינו. הלו! מה אתה עושה? אחי, אני מביא את הקסם! עכשיו! אני מביא את הקסם! מתחתנת. אני מתחתנת בנר שמיני של חנוכה. אבל מי החתן? לעבור את הקיר. יש לי עולם. יש לי סמלה. הדירה כמעט מוכנה. קטן על השם להמציא לי חתן עד נר שמיני של חנוכה. אני לא אספר הכל הכל. מעבר להרים ולגבעות. וכשהמלחמה פרצה חיים במטבח. וכשהמלחמה חלפה כמו כל דבר חולף, הקמתי להקה, גיטרה, בס ומטוי. וין אנטי? הני. וין הני? הני. סופת חול. על השמן של הבי, סעדתי. בטוב ג'אתה בעד פסטין? או, פג'את, כן. מן רעת? אתה מוכן להפסיק להסתובב עם הבן שלי? שבוע ויום. למה, בעונש? שמע, אייל, אני מבין מה אתה עובר עכשיו. לא יודע, שחררת עם הזיוני שכל שלך. הילד מתרוצץ לי לגגות עם מכשירי וידאו. די. הוא כבר לא ילד. נכון, אבל הוא שלי. סרט העלילתי הטוב ביותר הולך ל... אסיפה רמליה, סופת חול. זה היה אמור להיות הרגע הכי חגיגי בשנה האחרונה שלנו. האירועים האחרונים קצת העיבו עליו וקשה לי לשמוח. למזלי, יש לי משהו מהמוכן, אז אני אקרא אותו. אסתי ואני מודים לכם, חברי האקדמיה, על הבחירה בסופת חול. תודה רבה לכל השותפים שלנו. רמי יהושע, ליאון ומשה אדרי, יגאל מוגרבי, גיורא עיני וקרן רבינוביץ', זיו נווה וקרן גשר, תודה לכולכם, רק בזכותכם הדבר הזה קרה. תודה רבה לצוות ההפצה המסור והמקצועי של יונייטד, בראשות לירון אדרי. תודה לצוות יחסי הציבור המדהים בראשות חנה בירן. תודה גדולה גדולה לכל המשפחות הבדואיות שאירחו את צילומי הסרט, ובעיקר לעתיה על נדיבותו הרבה. אנחנו כולנו מאחלים לך החלמה מלאה.
תודה ענקית לצוות האדיר שנתן את הנשמה, ולרובה, למיס, הייטם ואנסמבל לשחקנים המרגשים כל כך. תודה. יותר מכל, תודה רבה למי שהכניסה אותנו אל תוך חייה לפני כמעט 4 שנים, ואנחנו ממאנים לעזוב מאז. מי שחלמה את הסרט המדהים והמצליח הזה, לא ויתרה על מילימטר מהחזון שלה, למען האמת לא ראינו שום סיבה לבקש ממנה לעשות זאת. התסריטאית והבמאית שגם אנחנו, גם השחקנים וגם הצוות, האמנו בה והלכנו איתה עד הסוף. אילית זקצר. בניגוד למה שראיתם פה בחצי שעה האחרונה, בצילומי הסרט עברנו חוויה מאוד ייחודית. צוות יהודי-ערבי, יחד עם שחקנים שכולם ערבים, התארח במשך כמה שבועות ב4 כפרים בדואים, והכל בהרמוניה מלאה. תלכיד מרוכז של שפיות והערכה ואהבה בלב אזור מוטרף שאוהב לסנוע. אולי באמת אפשר גם אחרת. הצופים בבית, הסרט סופת חול מוקרן כבר בבתי הקולנוע. אל תתעכבו, לכו תראו אותו, הוא סרט מקסים, אבל זה לא רק הסרט הזה. זו שנה נהדרת לקולנוע הישראלי. כל המתחרים שלנו וגם סרטים שלא נכנסו לחמישייה, הם סרטים מצוינים. לכו השנה לראות קולנוע ישראלי, יש לנו קולנוע מדהים. תודה רבה. כמו שחיים אמר, הסרט הזה נעשה כמשפחה. היינו צוות של יהודים, ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים ובדואים ביחד, ואף אחד לא היה אכפת לו על הסט מי בא ומי, מה האמונה של אף אחד, מה הדת של אף אחד, מה המוצא של אף אחד, אף אחד לא זכר, וזה לא עניין אף אחד, היינו משפחה אחת. והרגע הזה מצד אחד מרגש ומדהים, מצד שני עצוב לי, אני אוהבת אתכם, הלוואי שהייתם פה, כואב לי, אני הולכת לבכות. בואו נעשה את התמונה שם, הם לא רוצים לעלות ואני מכבדת את זה. אני אוהבת אתכם כל כך, כל כך. תודה רבה לכם, ותודה רבה לכם.